חדשות הערב. פריימריז בליכוד. אתה לא מתרגש מהדברים שמדהים? ממש לא. פחות מעניין אותי מה שקרה עד אתמול, יותר מעניין אותי מה שיקרה ממחר. בעוד שעתיים יסגרו הקלפיות. כמה מבחירי המפלגה יישארו בחוץ. אם יהיו אכזבות, זה גם בורא עולם. הערב משדר מיוחד מהאולפן, ומעמדת השידור בגני התערוכה לקראת פרסום התוצאות. המגעים לאיחוד עם גנץ, אשכנזי אומר כי בקרוב תתקבל החלטה. תוך כמה זמן נדע שאתה בפנים? אני חושב שהתשובות ממש בימים אלה. אלימות נגד נשים. שמעתי רעשים במדרגות לצעקות, ראינו את השכן ללא רוח חיים, נורא. מאבק על חיי האישה שבעלה תקף אותה ואחר כך שם קץ לחייו. אנחנו מבקשים, עם ישראל תתבללו, למען ילדים, באמת. סדרת הכתבות בריאות לעשירים בלבד, הפרק השלישי. זה התיקים של החולים שממתינים לאשפוז. כמה שעות הם ממתינים? בין 6 עד 12 שעות. קריסת הצוותים הרפואיים בחדרי המיון. בסוף של יום לא הצלחתי לתת לחולה שלי את מה שהיה מגיע לו. מהערב מוסף שבועי, כל ישראל. חברה ישראלית מופתעת כל פעם שמגלה שאנחנו פלסטינים. ערן זינגר עם הסוגיות שמעסיקות 20% מאזרחי מדינת ישראל וכמעט לא שומעים עליהן. כולנו רוצים לחיות פה. אתמול היו בחירות בבלד. זה לא מעניין אותך? וגם השיבה מאתיופיה. כתבנו ליווה את בני המשפחות שהתאחדו הלילה אחרי יותר מעשור. אבא שלי היה בא לישראל והתגעגע אליה כבר שנים. חדשות הערב עם רומי נוימרק. שלום לכם, ערב טוב. מפלגת השלטון מרעננת את השורות. למתפקדי הליכוד יש עוד שעתיים בדיוק להצביע ולבחור מי ייכנס לרשימת המפלגה, ולמעשה לפי רוב הסקרים להכריע איך יאוישו כרבע ממושבי הכנסת ה-21. האם ראש הממשלה נתניהו יסווה רצון מהרשימה הזאת? ובעיקר, באיזה מקום הוא ימצא את גדעון סער שנמצא על הכוונת שלו? בעמדה שלנו בגני התערוכה, צוות מורחב בראשות אסף ליברמן, שעוקבים מקרוב אחרי קרבות ההישרדות ברגעי ההכרעה, וגם כל כתבי כאן חדשות מוכנים לעדכן מהקלפיות הגדולות. אנחנו נהיה גם במוקד ספירת הקולות בהמשך איתכם, וכמובן איתי כאן באולפן, הפרשנים שלנו והכותרות שלהם בערב החגיגי הזה. תחילה אליך, אסף, עם יואב ומיכאל בתל אביב. כן, תודה רומי. אנחנו כאן בביתן 14 בגני התערוכה בתל אביב. ההפנינג הזה, כמו שאתם יכולים גם לשמוע ולראות, ג'ינגלים ברקע, לא מעט פוסטרים ולא מעט גימיקים שמביאים המועמדים בחגת הדמוקרטיה הזו של הליכוד, אבל יש כאן 140 מועמדים שמתים כבר לדעת איפה הם ברשימה הזאת, מי מדורג בצמרת ומי נזרק החוצה, ויש לא מעט חברי כנסת שימצאו את עצמם בחוץ בסוף הערב הזה, אבל במוקד, כאמור, כפי שציינת, הקרב הגדול בין ראש הממשלה בנימין נתניהו לבין השר לשעבר, המועמד החדש ישן, גדעון סער. כאמור, יואב קרקובסקי ומיכאל שמש איתנו, שלום חברים. שלום. ערב טוב. מיכאל, איך זה נהיה הקרב יצרי כזה בין נתניהו לבין סער, ומה אנחנו יודעים על המעמד שלו כרגע בקרב המתפקדים של גדעון סער? כן, אז תראה, אסף, מאמץ באמת מאוד גדול, בליץ, בשעות האחרונות של נתניהו, בניסיון לפגוע בסיכויים של גדעון סער להתברק בצמרת הרשימה, אבל עוד רגע נגיע לזה. אני רוצה קודם כל לומר לך שנתניהו פועל לא רק נגד גדעון סער, אלא בסביבתו פועלים במהלך היום הזה גם נגד השר חיים כץ, דמות משמעותית מאוד ברשימת הליכוד, אדם שיש לו הרבה כוח גם במוסדות המפלגה, ונתניהו ככל הנראה לא אוהב את הברית של חיים כץ עם גדעון סער, וזאת הסיבה שאנשיו פועלים היום בשטח בעניין הזה כדי לפגוע בחיים כץ. וצריך לומר, סביבת ראש הממשלה אומרים שהוא לא פועל נגד חיים כץ, וכל המטרה שלו היא אך ורק כדי למנוע מגדעון סער להגיע למקום הראשון. נחזור שנייה למה שאמרנו. אז נתניהו בבליץ היום, בשיחות, פונה לראשי ערים, פונה לראשי סניפים, מבקש מהם, תעשו הכל כדי שגדעון סער לא יגיע למקום הראשון. יואב, מה עוד צריך לשים לב בערב הארוך הזה שלפנינו? כשמדבר אגב מיכאל שמש על חיים כץ ועל גדעון סער, שניהם
בקליקת ראובן ריבלין, אולי משום כך נתניהו לא רוצה לחזק אותה. מעבר לזה צריך להסתכל על הקרב בין הגדולים בתוך הליכוד. מירי רגב, יולי אדלשטיין, ישראל כץ, גלעד ארדן. מי מהם באמת יצליח להתברג לחמישייה, וזה לא קרב פשוט. ישראל כץ חטף מכה מאוד קשה בריאיון של רעייתו באחד ערוצי מערוצי הטלוויזיה בערוץ 12 בסוף השבוע האחרון לשרון גל, כאשר היא השתלחה בלא מעט בכירים בסיעת הליכוד, והדבר הזה גרם לנזק, נזק בעייתי מאוד מבחינתו של ישראל כץ, ומנסה למזער נזקים. כך גם מירי רגב שמנסה להתברג לצמרת הרשימה, היא הייתה כבר מקום חמישי, היא רוצה לסיים ראשונה, ויש לה את הסיכוי לעשות את זה. קרב מרתק ומאוד מעניין לשמוע מחברי המרכז, הם אומרים, נתנו לנו הוראה למחוק את גדעון, אנחנו הולכים בניגוד לקו הזה. וגם באותו רעיון גדעון סער היה על הכוונת, איך משפיע הקרב הזה על הפריימריז? הנה הכתבה של מיכאל שמש על קרב נתניהו סער וההשלכות שלו על מה שקורה כאן עכשיו. המאבק שמנהל ראש הממשלה נגד גדעון סער הגיע היום לשיא. במהלך היום פתח נתניהו בבליץ שיחות עם פעילים ומתפקדים בולטים בליכוד, בניסיון אחרון לחסל את מי שמאיים לשיטתו על מנהיגותו במפלגה. אני עומד מאחורי כל מילה שאמרתי, לא חוזר אפילו מעברה אחת. סער מצידו נאלץ גם היום לשמוע ולספוג את המתקפות, הוא בא להצביע, וכשנשאל על האימות המתוקשר עם נתניהו, בחר להבליג. אתכם אולי מעניין כל מה שהיה עד אתמול. אותי יותר מעניין כל מה שיהיה ממחר. כולנו משלבים ידיים כדי שהליכוד בראשות בנימין נתניהו ירכיב ממשלה הבאה במדינת ישראל. כל הכבוד. שרי הליכוד שגם הם רואים בסער יריב מרכזי, מעדיפים כל אחד בדרכו להימנע מלהיכנס לתוך הסכסוך היצרי שמתפתח במפלגתם. מה הציפיות שלך היום? בין סער לראש הממשלה. אני באמת מתעסקת כרגע בפריימרי שלי, אני מאחלת לכל המתמודדות והמתמודדים הצלחה גדולה, להביא את הרשימה הטובה ביותר שבעזרת השם תייצג אותנו בבחירות הכלליות. שהליכוד יביא עם הרשימה הזאת 40 מנדטים. ראש הממשלה לא קרא להצביע או לא להצביע. ראש הממשלה הביע את החשש שלו על בסיס מידע שהוא קיבל. טוב שגדעון והנשיא הבהירו שהם לא יהיו שותפים לדבר כזה, כי זה נגד הדמוקרטיה ונגד החוק. לכן זה לא קשור בהכרח לפריימריז. הניסיון של נתניהו לחסל את סער בבחירות המוקדמות לא בהכרח משקף את השטח הליכודי. בתוך הליכוד ראש ממשלה מנהל מלחמת חורמה נגד חבר שאני לא מבין מה חטאו, מה הוא לא בסדר, מה הוא לא עשה בסדר. הוא אפילו לא דיבר מילה רעה על ראש הממשלה ביבי. אני יודע מסניפים של הליכוד היום שחברים שלי טלפנו אליי ואמרו לי שיצא הוראה ממשרד ראש הממשלה למחוק את שמו של גדעון סער בין המועמדים. רבים מהפעילים ואפילו חברי כנסת ושרים פעלו היום להצלחתו של סער. נראה שרבים במפלגה מחכים שהפריימריז יסתיימו כדי שיהיה אפשר להכריז על קץ הסכסוך בין השניים. אז זה טוב שגדעון סער חוזר? מצוין. הליכוד תנועה פתוחה, רחבה, תנועה של כלל עם ישראל, יש בה הרבה מאוד כוחות איכותיים, ואין לי שום ספק שכשנסיים את ההתמודדות הלילה, כשמה של המפלגה קני, נדע ללכד את השורות ולצאת ביחד למערכה האמיתית, הבחירות לכנסת עצמן. אני מצביע הצבעה חשאית, הצבעה חשאית, זה לא הוגן לומר, לא בפומבי, אני מאוד חבר עם גדעון סער, מאוד מיודד עם ראש הממשלה, שניהם אנשים מאוד יקרים לי מאוד. המאמץ הגדול של נתניהו למחוק את סער הביא גם לסכסוכים פנימיים בליכוד ולפיצול בין קבוצות חשובות בתוך המפלגה. אחר בבוקר נדע מה יהיו תוצאותיו של הקרב הזה. אם סער יתמקם ראשון, ייפתח פה הקרב על ראשות הליכוד. אבל אם סער ידחק אחורה, נתניהו יוכל להתפנות להתמודד עם היריבים שמחוץ למפלגה לבחירות לכנסת. אנחנו כאן בקרנבל הפוליטי בגני התערוכה, וזו לא הזירה היחידה של הפריימריז היום בליכוד. אנחנו עוברים לעמיחי שטיין, כתבנו שנמצא בבנייני אומה בירושלים. עמיחי. אז אסף, צריך להגיד שאצלנו קצת מתחיל אולי להתרוקן לעומת החגיגה וההפנינג שהולכת אצלכם, ועדיין דיברתם על בליץ של הרגע האחרון מצד השרים, אז כאן מאחוריי אפשר לראות השר ישראל כץ, מיר רגב,
כל השרים, השר אופיר אקוניס היה פה, כל השרים הבכירים של הליכוד הגיעו לכאן בשעתיים האחרונות ונמצאים פה כעת. שוב, בקרב הזה, בקרב על ראשית הרשימה, כולם בסופו של דבר נמצאים פה במאמצים של רגע האחרון, עומדים בכניסה על הקלפיות. מדובר, הקלפי בבנייני האומה, אחת מהעמדות הגדולות ביותר, יש פה 40 עמדות הצבעה, ולכן נמצאים כאן בסופו של דבר שוב במסגרת אותו בליץ. בבוקר היו בגני התערוכה, עכשיו המוקד מבחינתם לפחות הוא פה בבנייני האומה. בחזרה אליכם, למקום שעדיין אולי החגיגה שם לא התחילה להתפרק. תודה מיכאי, ואנחנו נעבור למקום שבו בסופו של הלילה הזה יגיעו, ממנו יגיעו תוצאות. בתחילתו יתחילו לספור כשהקלפיות יסגרו ב-10, כפר המכבייה, שם נמצאת ליאל קייזר. ליאל, מתי בעצם יהיו כאן תוצאות? אז כן, אסף, אצלכם יש עכשיו את כל ההמולה, אבל לכאן הדברים אמורים להתכנס בסופו של דבר במאני טיים, והתוצאות אמורות לצאת מכאן, מכפר המכבייה, לכאן שמכונסת ועדת הבחירות המרכזית של הליכוד לקראת שעות הבוקר המאוחרות. נכון לעכשיו, אסף, ההיענות היא כזו שכמעט 49% מתפקדי הליכוד, מתוך 120 אלף מתפקדי הליכוד, כבר יצאו להצביע קצת פחות משעתיים לסגירת הקלפיות. ביחס לפריימריז הקודמים שנסגרו אחוזי הצבעים 52% הצבעה, אנחנו רואים הענות יפה, אפשר כנראה לייחס את זה גם באמת לקרב המתוח בין ראש הממשלה לבין גדעון סער. כמו שאמרנו, הקלפיות אמורות להיספר בעצם במקום, ואז להגיע לכאן כבר ספורות, ומכאן ייצאו התוצאות, ואנחנו חוזרים אליי חרומי. תודה רבה ליאל, וכאן אצלנו באולפן זאב קם, כתבנו הפוליטי. בעצם נתניהו שלא מועמד לבחירה היום, הפך את הפריימריז הזה לדוק רב, איך זה משרת גם אותו וגם את סער? אז תראי, האמת שנתניהו הסתפק, מה שאמרת מול מיכאל שמש, בעובדה שסער לא יסיים ראשון. עכשיו צריך להגיד, נתניהו קמפיינר מעולה, הוא עשה קמפיין נהדר לגדעון סער. היום אנחנו ראינו תורות של אנשים שאומרים, אנחנו לא התכוונו להצביע לגדעון סער, העובדה שנתניהו יצא נגדו דווקא עודדה אותנו כן להצביע לו. זה מסתמן שהשלישייה היא בהחלט בהישג יד, הראשונה, בהישג יד מבחינתו של גדעון סער. יולי אדלשטיין, יושב ראש הכנסת, שסיים פעם קודם מקום שני, נראה מאוד חזק. אחוזי ההצבעה הם מאוד גבוהים, 48% לשעה הזו, שיש עוד שעתיים להצבעה, זה אומר שבעיקר מצביעים חופשיים יוצאים החוצה, והם לא עושים חשבונות של דילים וקבוצות מאורגנות. הם מצביעים בדרך כלל החזקים, סער, ארדן, אדלשטיין, קץ ומירי רגב, החופשיים עוד יכולים להפתיע? אני חושב שבחמישייה הראשונה אנחנו לא נראה איזושהי הפתעה. השמות מוכרים, קץ, גדעון סער, אדלשטיין, רגב וישראל וגלעד ארדן, ההפתעות יכולות להיות לגבי ההדחות. האם ניר ברקת חלש ויצא החוצה מהעשירייה הראשונה או השנייה? לא משהו דרמטי. תודה רבה, זאב בינתיים. אז מועמדי הליכוד, הם מגייסים קולות כבר שבועות ארוכים, היו שם הרבה מאוד יצרים וגם רשימות של מומלצים. היה נראה היום שהם הרשו לעצמם להשתחרר, במקביל לחזית אחידה על רקע המתיחות בנתניהו לגדעון סער, על החגיגה הזו של מתפקדים ופוקדים במפלגה הגדולה במדינה, כתבנו רום ליאור. לא משנה באילו מקומות ישובצו האנשים שבתמונה. שלום לכם. סביר להניח שהם שמחים שזה נגמר. אין לנו מועד ב' לחמישי לפברואר. אין מבחן חוזר. אחרי שבועות שבהם חרשו את הארץ, הגיע הבוקר רגע האמת של המועמדים בפריימריז בליכוד. איך אמר מישהו? לכו להצביע. אני אומר לכם הבוקר הזה, בואו להצביע. ההצבעה שתקבע מי מהם ישובץ ובאיזה מקום, ברשימת המפלגה לכנסת הבאה. יש תחרות לא פשוטה, כי יש הרבה מאוד אנשים ראויים, הפעילים מתלוננים שלא יודעים איך לבחור את ה-12. הרגשה מצוינת, מזג אוויר נפלא, חגיגה דמוקרטית. ועם כל הכבוד לניסיון של גדעון סער לשדר עסקים כרגיל, הוא הפך, אולי שלא מרצונו, לאחד הנושאים המרכזיים בבחירות המקדימות האלה. באו אליי יותר משניים-שלושה אנשים בליכוד, ואמרו שגדעון פנה אליהם, ואמר להם, תראו, הנה מה שאני מתכנן. אף על פי שראש הממשלה האשים את סער כמה פעמים בחתירה תחתיו, השר לשעבר, גם היום, רגע לפני הכניסה לקלפי, בחר להתחמק. היום הזה הוא יום חשוב לליכוד, גם חשוב עבורי. ואני ממליץ לכולם לא להתרשם יותר מדי מפרשנויות ומדברים שנאמרים בכל כלי התקשורת. המשימה שלנו לבחור את הטובים ביותר לנבחרת מנצחת. יש לי בקשה אחת מפקדי הליכוד.
תצביעו, לכו להצביע, תצביעו גם בעד ההצעה שלי לחזק את הליכוד אל מול החיבורים בשמאל. אבל גם אם הפנייה של נתניהו למצביעים עסקה בשריונים שיוכל לעשות, כולם התעסקו היום בתחרות על המקום ברשימה. מי יטפס למעלה ומי ידחק החוצה, גם כשכלפי חוץ ניסו המועמדים לשדר אווירה חגיגית. זו חגיגה של דמוקרטיה למען ביטחון ישראל ולמען ליכוד חזק. היום הזה הוא חגיגה אמיתית לדמוקרטיה הישראלית. יום חג לליכוד, יום חג למדינה. ובאמת דמוקרטיה במיטבה. אבל גם החגיגיות הזאת הייתה בסוף רק עוד מעטה לעוד קצת יחסי ציבור. בעזרת השם שאני אצליח בפריימריז, שאני אצליח בפריימריז, שתהיה לנו רשימה טובה לליכוד כדי שנצח עם 40 מנדטים בעזרת השם, ועכשיו את התפילה שלי. יהודה, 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 זה לא באהבה. גליק בחר לשיר, גלנט שמתמודד בפעם הראשונה בליכוד, נעזר בדרגות שהיו פעם על הכתפיים. המדים בכביסה, אחי. שלחנו את המדים לכביסה. והשאר בחרו בעיקר בעוד קצת קשר עם מתפקדי הליכוד בשטח, מחוץ לקלפיות. אין מה לעשות, הוא הכי חתיך פה. בסוף, בסך הכולל, אני מאמין שיהיה חיובי. ואני 4 פעמים נבחרתי או במקום השני או במקום הראשון. ואני מקווה שבעזרת השם גם היום נשמור על מקומי בהנהגת הליכוד. אני נמצא ברשימת המומלצים של עם ישראל, של חיילי צבא הגנה לישראל, של ההתיישבות, של נכי צה"ל, של הסטודנטים והסטודנטיות. אני נמצא ברשימה של אלה שבאמת צריכים אותנו בכנסת, לא של המאחרים. בעוד כשעתיים ייסגרו הקלפיות והבחירות המקדימות הגדולות בישראל יגיעו לסיומן. וכמה קשה זה היה. אני נשארת פה 3 ימים אחרי הבחירות, אחר כך אני נוסעת למקום שרק קוקוס יפול לי על הראש. אני צריכה לשקט ושמש, זה מה שאני צריכה עכשיו, ולהחזיר לי את הכל. כיף להיות חלק מתנועה שיש בה תהליך דמוקרטי אמיתי. פריימריז זה לא דבר קל, אבל זה הרבה יותר טוב מאשר להיות במצב שאדם אחד ממנה וכולם כמו בובות על חוט לאורך כל הקדנציה. וזאת כבר הייתה העקיצה לגנץ ולפיד. בכל זאת, מחר המאבקים בתוך הליכוד נגמרים, אמורים לפחות, והליכודניקים חוזרים בכל הכוח למאבק נגד המפלגות המתחרות. והליכודניקים החדשים, זה אחד הסיפורים המעניינים של הפריימרים זה אלה, שלום אותי גילת פרשננו. אלפים מתפקדים, סוס טרויאני או לא, האלפים האלה יוכלו לשנות את הקריירה של כמה חברי כנסת מכהנים. ללא שום ספק, לא סוס טרויאני, ליכודניקים אמיתיים שהתגייסו, אומרים לי, כדי להגן על מערכת שלטון החוק, על בתי המשפט, למנוע עוולות שהיו בעבר. החבורה הזאת התגייסה למשל לטובת יובל שטייניץ, שמתנדנד. אם הוא יישאר ברשימה, לא ייפלט ממנה, זה תודות לחבורה הזאת. מי עוד? יהודה גליק, שרן אסקל. כן. יש שם גם ברשימה ישראל כץ, שאף אחד לא מבין איך הוא נכנס אליה. על כל פנים, הם לא כללו ברשימה את גדעון סער. שאלתי למה, אמר לי מישהו, משום שהוא בשעתו הוביל את הסיפור של המאגר הביומטרי. אחד מראשי הליכודניקים החדשים נלחם בנושא הזה, חושב שזה סכנה גדולה. Mm-hmm. על כל פנים, אומרים לי שחלק משבעת אלפים האנשים לטענתם, שמצביעים והצביעו כנראה בבחירות האלה, לא צייתו לאותן המלצות, וכן הכניסו את גדעון סער למרות הכל. טוב, מעניין, אנחנו נראה את זה כמובן מחר בבוקר. יש להם השפעה מאוד חשובה, והם הגיעו בהרכב גדול, שלם, מלווים בחמ"ל אישי של משפטנים כדי לבדוק שאין זיופים, ולא נשמטו בטעות שמות של החברים שלהם. מוטי, תודה רבה. תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, שלום גם לך. לא רק ראש הממשלה ממתין להכרעת היועץ המשפטי לממשלה, ברשימת הליכוד יש עוד כמה שמות כאלה. נכון, רומי, יש את השר חיים כץ, זה אמור, בעצם היועץ אמור לקבל החלטה בקרוב, קרוב מאוד, כבר היה שימוע. היועץ שוקל כתב אישום, לא בטוח כמה השימוע הזה עזר לשר חיים כץ, אבל אם יהיה כתב אישום וגם על עבירות חמורות פחות ממה שתוכנן בהתחלה, אם, אז הוא כמובן לא יוכל לכהן כשר. כן. אז זה דבר אחד. שמענו אגב, הזכרת את ראש הממשלה, הוא תמך בדוד שרן. דוד שרן חשוד בפרשת הצוללות, ואנחנו ככה ניסינו להיזכר מה קרה, איפה הפרשה הזאת. איפה זה נעצר? תיק 3000, איפה היא נעצרה? כן. היא נעצרה רומי בתיקי ראש הממשלה. איך זה קשור? תיקי ראש הממשלה עכשיו תופסים את כל הזמן
את כל הצוות, הם דנים רק בזה, כי תאריך היעד הוא עוד שבועיים, ולכן לא התקבלו החלטות בעניין. תודה. תודה. אנחנו נשוב עכשיו לגני התערוכה, אלייך ליאל קייזר. בוא נעשה סדר בתהליך של הבחירות המקדימות בליכוד. כן, רומי, ערב טוב מהמקום שאליו התנקזו בסוף היום המתוח והארוך הזה בליכוד, הקלפיות מ-113 נקודות הצבעה ברחבי הארץ. כאן מכונסת ועדת הבחירות המרכזית של המפלגה, שגם תאמת בסופו של דבר את התוצאות. כ-120 אלף המתפקדים נדרשו לבחור 12 שמות מתוך 73 מועמדים ברשימה הארצית. חברי מרכז הליכוד בוחרים היום גם 5 מועמדים מתוך 10 מחוזות הבחירה השונים ברחבי הארץ. המקום הראשון ברשימה לכנסת כבר שמור ליושב ראש, ראש הממשלה נתניהו. מהמקום השני ועד ה-18, השיבוץ הוא לפי המקום בפריימריז הארצי, כך שהזוכה במקום הראשון הערב ישובץ שני ברשימה לכנסת, השני ישובץ שלישי וכך הלאה. בהמשך הרשימה, חלק מהמקומות כבר שמורים. במקום ה-19 ישובץ נציג המחוז הגדול בליכוד, גם מקום 21, 22, 26 ו-29 שמורים לנציגי המחוזות. כך שמי שיבחר במקום ה-19 והלאה, ידחק להמשך הרשימה. ברשימה הזאת יש גם כמה הבטחות ייצוג. בעשירייה הראשונה חייבת להיות לפחות אישה אחת, עד המקום ה-20 שתי נשים, ואילו המקום ה-25 שמור לאישה חדשה, כזו שעוד לא הייתה ברשימת המפלגה, אלא אם אחת המועמדות החדשות תפתיע ותיכנס למקום גבוה יותר. עד המקום ה-28 ישובץ לפחות עולה חדש אחד, ועד ה-30 מועמדת או מועמד שאינו יהודי. שיטת המחוזות, רומי, נועדה להזרים דם חדש לרשימת הליכוד. בבחירות הקודמות נכנסו באמצעותה כמה מחברי הכנסת שהצליחו להתבלט לאורך הקדנציה האחרונה, כמו דודי אמסלם, דוד ביטן, מיקי זוהר ואורן חזן. אבל דווקא בבחירות האלה, כמות השריונים למחוזות הצטמצמה, והרשימה שתגובש הלילה, רומי, תהיה כנראה דומה לקודמתה הרבה יותר מבעבר. אז מה קורה כאן בעצם בגני התערוכה בלב של הפריימריז? הדס גרינברג, כתבתנו, נמצאת כאן בלב ההמולה. הדס. כן, מאות פעילים נמצאים כאן כבר משעות הבוקר, גם חברי מרכז, אבל צריך לציין שבעיקר ככה לקראת תום ההצבעה היום ב-10 בלילה, באים לכאן עוד ועוד פעילים, חברי מרכז, בשביל לראות את האנשים, את המתמודדים שהם תומכים בהם. ציינתם את הקרב בין ראש הממשלה נתניהו לגדעון סער, אנחנו יכולים לספר לכם שלקראת השעה 9 בערב צריך להגיע לכאן גדעון סער, ממש פחות משעה. ואם כבר הזכרנו גם את נתניהו, אז מי שנמצא פה מסתובב פה כבר שעות ארוכות, מנסה לשכנע מצביעים להצביע עבורו, הוא דוד שרן, החשוד בפרשת הצוללות. נראה אם התמיכה של נתניהו תעזור לו. אנחנו נמשיך ונדווח לכם מהשטח בשעות הקרובות. תודה, דס. אז בואו נזוז מהליכוד מעט שמאלה. הרמטכ"ל לשעבר גבי אשכנזי אומר היום בפתח ביתו, אני פועל לאיחוד בגוש המרכז שמאל. הנה. אין לי שום ויכוח על הצורך של איחוד, אני ממש עובד בזה, זה מה שאני עושה, מנצל את כל הטיעונים וההיגיון בשביל להסביר שזה מה שצריך לעת הזאת, זה נכון תמיד בכלל איחוד, אבל זה ודאי עכשיו, ואני חושב שכל יום עד הרגע האחרון ממש חשוב, ואני מקווה, זה הכי חשוב, שאני אנשי בשורה. יואב, מה אנחנו יודעים על מה שקורה בגוש המרכז שמאל, או המרכז ימין, או המרכז, מה קורה מסביבו של גנץ? אז רק נגיד לצורך הקוריוז, אנחנו נמצאים ממש במטה של חוסן לישראל. זה נכון שיש כאן פריימריז, אבל המבנה הצמוד זה המבנה שבו חוסן לישראל מקמה את המטה שלה בקומה רביעית. זה הכי קרוב שהם הגיעו לפריימריז. זה הכי קרוב שהם רואים בכלל פריימריז בעיניים. גבי אשכנזי ובני גנץ נועדו השבוע, ולא בפעם הראשונה. הם מדברים כל הזמן, השיחות האלה באמת נמשכות. גוברת הערכה שגבי אשכנזי לא יצליח, וכנראה שלא יצליח, לחבר את יאיר לפיד לתוך חוסן לישראל. שנגיד, הוא אמר שזה בעצם סוג של תנאי מבחינתו להצטרף. תנאי מקדים כדי להביא גוש גדול, משמעותי, מפלגה, שיכולה להראות מספרים שדומים לאלה שמראה הליכוד באזור ה-30 מנדטים, כדי לייצר תמונת ניצחון. אם לא יצליח להביא את יאיר לפיד לאותו חיבור, גוברת הערכה שהוא יביע פומבית תמיכה בחוסן לישראל, אבל לא יבוא לתוך הרשימה לכנסת, ולא תהיה בשום אופן חבירה שלו להיות חבר כנסת בוועדת חוץ וביטחון לצורך העניין. אוקיי, חזרה אלייך, רומי. תודה רבה, חברים. אנחנו נשוב אליכם כמובן סיקור נרחב של הפריימריז בליכוד. עכשיו ליבנה. גבר בשנות ה-50 לחייו ניסה על פי החשד לרצוח את אשתו, ואז שם קץ לחייו בתלייה.
בנם, בן ה-12, ראה את הכל, הוא זה שהזיק את המשטרה. אמו עדיין מאושפזת במצב קשה בבית החולים, נופר משה מביאה את הפרטים. זה המסר שביקשה הבוקר להעביר זהבה, ביתם של בני הזוג של החשוד בניסיון רצח ואם המשפחה, שהוקטה נמרצות על ידי החשוד ועדיין מאושפזת במצב קשה בבית החולים הדסה אל כרם בירושלים. אנחנו מבקשים, עם ישראל תתבללו, למען הילדים שלה, למען הילדים, באמת. בשעות הלילה נשמעו צעקות מתוך הבית, על פי עדויות השכנים, הבן הצעיר, בן 12, הוא שהזיק את המשטרה, החשוד ברח מהבית, ובגינה סמוכה שם קץ לחייו בתלייה. משהו כמו אחד וחצי בלילה היו צעקות, רצנו והסתכלתי מהחלון וראיתי אנשים רצים, לא הבנתי מה קורה שם. שמעתי רעשים במדרגות לצעקות. לא ידענו ממש מה מדובר, עד שלצערי ראינו את השכן שהיה סמוך לבניין ללא רוח חיים, ואת אשתו פינו. במצב מאוד מאוד קשה, נורא, נורא, כל השכנים באלן, כאובים. קרובי המשפחה של האם וגם של החשוד הגיעו הבוקר לבית המשפחה ביבנה להתאבל על הטרגדיה המשפחתית ולהתפלל לשלומה של האם שנלחמת על חייה. הייתה מצב קשה מאוד, צוותים רבים טיפלו בה, הצלחנו לייצב אותה אחרי כמה שעות. המצב כרגע הוא קשה מאוד, אבל הם נתאה להתייצב ואנחנו ממשיכים לטפל בה. כמו במקרים רבים, רבים מדי, הנורות גם כאן היבבו. רק לפני חודש נגזר על החשוד מאסר על תנאי, ובעבר הוא הורשע בגין תקיפה של אשתו. גם במחלקת הרווחה בעירייה הכירו היטב את הסיטואציה המסכנת במשפחה. לפני כשנה היה אירוע אלימות קשה, בעקבותיו האם החליטה להגיש תלונה במשטרה. האב רוחק מהבית למספר חודשים. כעבור 4 חודשים ביולי 2018 החליטה האם להחזיר אותו הביתה והם ניסו לשקם את הזוגיות. אבל לטענתם האישה היא זו שבחרה שלא לצאת למקלט לנפגעות אלימות. וביקשה לשקם את מערכת היחסים, אבל אז לפני כשבוע התקשרה ואמרה שהמצב יידרדר. אמרה שמצב היחסים החריף ושהיא מעוניינת להתגרש. אנו הצענו לה שוב מקלט, הצענו לה שוב טיפול באלימות, אך היא סרבה, ולצערנו הרב, כך נגמר האירוע. אדם שהורשע בעבר בתקיפת אשתו, ניסה הפעם לרצוח אותה. וכולם ידעו, המשטרה ובית המשפט, הרווחה והעירייה, פעם נוספת הכתובת הייתה על הקיר, ועכשיו הם מתיחים השמות אחד בשני, בלי לייצר את השינוי המערכתי. גם הפעם עולה שוב השאלה, מה אפשר היה לעשות כדי למנוע את הסוף העצוב הזה. ועם השאלה הזו אנחנו איתך רועי ינובסקי כתבנו, אתה מביא ערב דברים שאמרה נציגת המשטרה בדיון רק לפני 3 שבועות על האב החשוד ברצח. זה ממש קורה בתחילת ינואר, צריך לזכור, לבעל יש עבר אלים, גם הרשעה ב-2012 בגין ניסיון תקיפה של בת הזוג, גם אירוע נוסף באפריל 2017 שבו הוא מנפץ את המחשב ואת המצלמות שהוא התקין בבית, ולמרות הכל צו ההרחקה פג בגלל שהאישה מחליטה להחזירו הביתה לניסיון נוסף. אבל ההליך הפלילי שמתחיל באפריל 17 נמשך כשהבעל נמצא בבית, ולפני חודש הוא מורשע ונגזר עליו מאסר על תנאי. ושימי לב, רומי, מה אומרת התובעת המשטרתית באותו דיון רק לפני 3 שבועות. כן. היא אומרת כך, המתלוננת מספרת בהודעתה כי היא מפחדת מהנאשם, מפחדת שיפגע בה, היא מזכירה שהנאשם שבר את המסך, המסך המחשב, בנוכחות הבת הבגירה והבן הקטין שהיה אז בן 10. זה קורה לפני 3 שבועות, היא מדברת על האירוע שקורה שנה וחצי קודם לכן, וזה מסתיים אז במאסר על תנאי, שהבעל עדיין מרצה אתמול. מה קורה מאז? אז בעיריית יבנה אומרים, אנחנו הצלנו לאישה מספר פתרונות, כמו טיפול במרכז למניעת אלימות במשפחה, או יציאה למקלט לנשים מוכות. כן. לברכה לא לעשות, כן? אחר כך יש את הפתיחה של הבקשה לגירושין. כן. והשאלה, אם פתיחת הבקשה הזו, לאורך כל הנסיבות, לא מעלה איזשהו מצב שמדליקה למישהו נורה אדומה. לצערנו לא קרה, תודה רבה. רואי. נעבור לפרק השלישי בסדרת הכתבות בריאות לעשירים בלבד. החולה הישראלי נתקל במצוקה של מערכת הבריאות כבר בחדר המיון בבית החולים. בדרך כלל עוברות שעות ארוכות עד שנזכה לטיפול, הרופאים עצמם מעידים, בעיקר בחורף הזה, שמצוקת כוח האדם עלולה לסכן חיים. אז חלק מהחולים שיכולים מעדיפים להוציא כסף מהכיס, להגיע למרכזי חירום פרטיים. זה עוזר?
כתבתו של ריאד עלי. היום אקשן, אקשן. אנו תפתח לי בבקשה את התשובות מעבדה שלו. תזמי הכונן היום. אל חדר המיון במרכז הרפואי ברזילי באשקלון הגענו בשעה 5 בערב. מי לוקח אותה? מיד התחלנו לעקוב אחר דוקטור ליאונורה קלאסוב. נציין את המשמרת שלה התחילה ב7 בבוקר והיא תסיים אותה ב11 בלילה. יהיה לך זמן לקפה הערב? לא, עוד לא. הנה, אתה רואה שהביאו לי ואני עדיין לא נגעתי בזה. אין דבר כזה, מספיק, לא מספיק, אנחנו כולם באומס. לכאורה יום רגיל בחדר המיון, בחוץ, ערב חורפי רגוע, גם עזה, שאינה רחוקה מכאן, אינה מייצרת עבודה. המיון בתפוסה מלאה, 3 אגפים מלאים, זאת אומרת 36 מיטות מלאות. אנחנו תכף נפתח אגף 4. כמה שעות אתה פה? אני לפי דעתי זה מוגזם, 1.5 עד עכשיו, ועדיין לא קיבלתי תשובות. בין 80 לחדר הלם, בלי לחץ דם, דופק לא נורא. טוב, אני בדרך. וכמו תמיד, בלי התראה, מקרה חירום, למיון מגיע חולה במצב קשה. טוב, תכינו הכל שיהיה מוכן. יוסף, אני רוצה גם סטאז'ר איתי לחדר הלם, בסדר אחד? חדר המיון ברזילי חדיש ביותר במדינת ישראל, אחד המאובזרים במיטב המכשור. 4 אגפים, חדר הלם ועוד אגף למקרים קלים. כמה מיטות יש במיון? פוטנציאל ל-50 עמדות. וכמה אתם צריכים כדי לענות על הצרכים של ה... נכון להיום אנחנו מנצלים סדר גודל 36 עמדות. ועל זה בדיוק נאמר, לא יאמן כי יסופר. בית חולים בישראל עם עודף מיטות. זה החלום הוורוד של כל בית חולים במדינת ישראל. אגף שלם במיון מוחשך, מיטות ריקות, מחכות למטופלים. התורנים צריכים לישון איפשהו. הגדולה של המקום הזה, שלא בנו את זה לאתמול, אפילו לא להיום, בנו את זה למחר. נקודת אור אמרנו, אבל בישראל, כמו בישראל, תמיד משאירים כמה שריפות שיהיה מה לחבות בעתיד. שעות הלילה אין רופא שמקצועו, התמחותו, רפואה דחופה. לא יושם בתוך הבית חולים, לא. המדינה השקיעה כל כך הרבה כסף ולא חשבה שצריך למלא את זה בצוותים? אבל בינינו, כמו שאתה יודע, זה כסף קטן. זה הכסף הקטן. ברור. הכסף הגדול זה ברופאים, בצוותים. כוח אדם. ששם המדינה אמרה אין לי כסף. ברור. כמה רופאים היית מצטרפת עכשיו למשמרת הזאת? לפחות כפול 2. כפול 2 רופאים היית צריכה כאן, כדי לתפקד ולתת לכל אחד מה שהוא צריך. כן. זה התיקים של החולים שממתינים לאשפוז. מהערב? מהערב. כן. כמה שעות הם ממתינים? בין 6 עד 12 שעות. במיון. במיון. חדר המיון בקפלן, התמונות המוכרות יותר, מחסור במיטות, מחסור בצוותים ועומס חולים. המיון שלנו 28 מיטות. כל המיון, כולל חדר אלם. וכדי לענות על הצרכים שלכם, לפחות, כמה צריך? אנחנו לפחות צריכים פי 2 מיטות. פה גברת, אני עוד לא הספקתי לראות, תכף אנחנו נדבר איתה עד UTI, תכף אני אדבר איתך. הביאו לך ארוחת בוקר כבר? זה אנחנו, בן אדם שאנחנו צריכים לדבר עם נוירולוגיה, כי זה בכל זאת אירוע מחיר. יש לנו מיטה פנויה אחד, וזה בן אדם שאנחנו צריכים לאשפז אותו. המיונים בכל בתי החולים בארץ עמוסים מאוד. התפוסה שלהם היא בין 130% ל-140%. ומצד שני, מעמיסים עליהם עוד 10 עד 15 עד 20 חולים להשהיה שמחכים למחלקות הפנימיות. כלומר, אחות, רופא, שבמקום שיתעסקו עם מישהו שמגיע באופן דחוף למיון, צריכים להתעסק בחולים שהמקום שלהם לא היה במלרד, המקום שלהם היה במחלקה פנימית. וכשזה המצב, נכנסת לתמונה מילה נוספת, גם מסוכנת, שחיקה.
הצוותים הרבה פעמים מיואשים. צריך להבין שזו סיטואציה לא פשוטה, כי זה לא שאם הם יעברו לבית חולים אחר, כמו שאנחנו מתייחסים לזה לפעמים במגזר העסקי, אני אעבור מקום עבודה, אז המצב ישתפר, יהיה עליי פחות לחץ, אולי יותר יתחשבו בי, יהיה לי בוס אחר. צריך להבין שהצוותים הרפואיים, גם אם הם יעברו היום בית חולים או מחלקה, זה לאו דווקא ישנה את המצב שלהם. שרון רנדלך, פסיכותרפיסטית העוסקת בין היתר בארגון סדנאות של צוותים רפואיים, שבהם מדברים על הקשר בין שחיקה ובין השירות למטופל. התמונה שעולה מטרידה בלשון המעטה. בתוך התהליך הזה של השחיקה, מה שאנחנו רואים בעיקר זה איזושהי שחיקה של האמפתיה. זה נקרא בעגה המקצועית דפרסונליזציה. אנחנו כבר לא רואים אנשים, אנחנו כבר רואים משימות, אנחנו רואים דברים שאנחנו צריכים לסיים כדי להגיע בשלום לסוף המשמרת שלנו. אנשים לא יכולים להחזיק מעמד ולעבוד בלחץ כזה, לא מצוות הסיעודי ולא מצוות הרפואי. התחושה הזאת שבסוף של יום עבדתי כל כך קשה ולא הצלחתי לתת לחולה שלי את מה שהיה מגיע לו. לא הצלחתי לתת לו את הטיפול שהיה מגיע לו בזמן, לא יכלתי לתת לו את התשומת לב שמגיע לו, את החמלה שמגיע לו. האם השחיקה, האם היעדר התקצוב, האם העומסים, בסופו של דבר, גובים חיי אדם? תראה, כאשר יש עומסים ויש המתנה לניתוחים, יגבו חיי אדם ונגבים חיי אדם. אנחנו לא עושים את הכי טוב לחולים שלנו. אנחנו הולכים הביתה בסופו של יום, וכל הזמן מעדעד את המחשבה שאולי פה טעינו, ואולי שם לא הספקנו, ואליו לא הגענו, ובא לא נגענו. נשארים פה הרבה שעות במיון. מ-3 בערך לפנות בוקר, שקיבלו החלטה שהיא מושפזת. שזה בערך 7 שעות. כן, אבל בכל בית החולים זה ככה, לא רק פה. אין מה לעשות. אני לא יכולה לעשות כלום, בינתיים אני אקבל טיפול טוב, זה מה שחשוב לי. גם מאוד לא נעים להשאיר הורה פה בלילה לבד, אני הגעתי לפה מוקדם בבוקר. גם בעבר זה קרה עם אבא שלי, שהשאיר אותו כל הלילה. בן אדם חולה דיאליזה, חולה לב, ואין מקום במחלקה. יש פה 15 מיטות אשפוז, יש פה בדרך כלל במשמרת, במינימום 2, במקסימום 7 רופאים. יש לנו בכל יום אורתופד מומחה כאן למקרה של פגיעות גפיים, טראומה, רנטגן, כל היום פיענוח אורתופדי, כל היום גפסנים, כל היום. סניף בריאותה באר שבע, אחד מסימני ההפרטה במערכת הבריאות הציבורית, עסק פרטי המתפקד כחדר מיון קדמי. הדבר הזה נולד בעצם מצורך בדרום. ממתינים הרבה שעות בבתי חולים. כמה אנשים אתם מקבלים במהלך היממה? בממוצע 200 חולים. בשנה האחרונה קיבלנו 60,000 חולים. לבריאותה מגיעים בעיקר מקרים קלים, והטיפול כרוך בתשלום הנע בין 50 ל-220 שקלים, תלוי בהסדר אם ישנו עם קופת החולים של המטופל. למה לא למיון בסורוקה? כי פה זה יותר נגיש וזה פחות המתנה. וזה לא מזדיק להיות שם לקחת כל הווירוסים של אחרים. כמה שילמת? 91 שקלים. שזה סביר מבחינתך? לא, לא מעניין אם אתה רוצה להיות בריא. גם אמרו לי 1,000 הייתי משלם. פה זה זריז. מה יש לילד? קיבל מכה ברגל. נחתך מאיזה גזע עץ. ואם הייתם מגיעים למיון, כמה זמן היה צפוי? אני מניח שעוד הייתי מחכה בתור שם. כמה שילמתם בעבור ה... 91 שקל. 91, שזה הרבה או מעט? אין מחיר לרפואה, באמת. ואם נותנים לנו כזה שירות ומקום כזה, נכנסתי, אני הייתי בהלם. אתה מרגיש כמו בסלון של הבית. זה הרבה. ואתה מוכן לשלם? אני מוכן לשלם, הילדה בטח שכן. הרופאה יכולה להתקשר, אשפוז לגריאטריה, זהו. בחזרה למיון ברזילי, 20:00, 13 שעות אחרי תחילת המשמרת שלה, 3 שעות לפני סיומה, דוקטור ליאונורה עדיין מצליחה לשדר רוגע, מקצועיות, ועל הדרך גם אנושיות. בוא נשפז אותו ליום אחד, לא להקריא נחה. מה זה אומר? זה אומר שהוא גבוה. אתה מבין את זה, שזה בן אדם קשיש, אם לא אוכל 24 שעות, זה בשביל לא יכול להיות קריטי. יש לך את פה רשימה של אנטיביוטיקו. אני לא יכולה להגיד שתראה את זה, אנחנו במצב איזה שלא שולטים על הדברים, כן שולטים. אתם שולטים, אני רואה שאתם שולטים. רואים את זה, ואנחנו משתדלים, אנחנו רוצים שאוכלוסייה פה באשקלון יקבל את הדברים הטובים. אנחנו משתדלים שלמשל פה בברזילי לא יחכו
שעות ארוכות. אין לנו איזושהי אנשים שיושבים שם בחוץ. כן, שלפחות אנחנו משתדלים להכניס אותם למיטה. אם אנחנו בזמן לא מגיעים ולא בודקים, אבל יש אחות שבודקת. אני רוצה להאמין שרוב הרופאים ממשיכים עם אהבת החולה ומסתכלים לחולה על הלבן בעיניים. רוב הרופאים באו למקצוע הזה כי הם אוהבים בני אדם ורוצים לטפל בחולים. מה יכולים לעשות? לחכות. רק לחכות. בוודאי. אבל לפחות הצוות פה נחמד. אם היו יותר רופאים, יותר אחיות, יותר משאבים, הכל היה יותר טוב. בפרק הבא. לא הייתה חברת ביטוח שלא ניסינו מולה. וכולם אמרו את אותה תשובה, אנחנו לא מבטחים רכבים אחרי תאונה. לי זה יהיה מאוד עצוב. אני לא רוצה להאמין שמדינת ישראל, 2019, בגלל כסף, אנשים ימותו. אנחנו נספר לכם הערב על פרשת סמים חדשה ביחידת העילית דובדבן. ארבעה חיילים נאשמים בשימוש בסמים בבסיס של יחידת המסתערבים. כתבנו הצבאי משה שטיינמן, אתה חושף את הסיפור הזה. כן, רומי, הסיפור מתחיל לפני כחודש. ארבעה חיילים, שלושה מהם חיילי דובדבן, ועוד אחת, עוד אחד שמסופח ליחידה ומוצב בבסיסה, נעצרים בחשד לשימוש בסמים, מריחואנה, בתוך בסיס היחידה המיוחדת, גם בשימושים אזרחיים. נאמר, לא מדובר בלוחמי היחידה במסתערבים, אלא בנהגים ביחידה, שחלקם נהגים מבצעיים, ולפחות אחד מואשם שהוא משתמש בסמים גם בזמן כוננות, בעצם כשהוא אמור להוביל כוחות של לוחמים לתוך מקומות כאלו ואחרים בשטחים. חייל אחד נשלח לחודשיים מאסר בהסדר טיעון, ושלושה נוספים עצורים עד תום ההליכים. משפטם החל בימים האחרונים. כאמור, שימוש בסמים בתוך בסיס יחידת דובדבן. מטריד, תודה רבה, משה. עכשיו למערכה נגד איראן ולצילומי הלוויין החדשים של מערכות ה-S300 בסוריה. מיכאי שטיין, כתבנו המדיני, מדובר במערכת שאמורה להיות מבצעית. נכון, ואם להסתמך על תמונה שמתפרסמת היום, נראה שלפחות אחת המערכות נמצאת בדרגה מאוד קרובה לקראת כשירות מבצעית. בתמונות רואים חלק גדול מהמשגרים באותה סוללה, מה שנקרא סקופים, כלפי מעלה, מה שמראה שזה לקראת אותה סוללת S300 שעברה על ידי הרוסים לסורים לקראת כשירות מבצעית. וזה אולי מצטרף לדיווח מלפני שבועיים בכלי תקשורת רוסי על כך שהכשרת הסורים בסוללות האלה יסתיים בחודש הבא. ועל רקע התמונה הזאת בעצם אולי מובן העובדה שראש הממשלה ייפגש בעוד שבועיים עם הנשיא פוטין, פגישה ראשונה מאז רשמית, פומבית, מאז הפלת המטוס הרוסי. הנושא המרכזי כמובן הוא הנוכחות האיראנית בסוריה. נזכיר, בנובמבר נפגשו השניים לפגישה לא רשמית, הרחק מהמצלמות לכ-20 דקות. הפעם מדובר, הפעם הראשונה בפגישה פומבית, רשמית מהבחינה הזאת. ראש הממשלה רצה שזה יקרה הרבה זמן, הרוסים טענו שזה ענייני לוז, ועכשיו השניים ייפגשו סוף סוף כדי לדון בנוכחות האיראנית בסוריה. תודה רבה. תודה, עמיחי. עניין אחר. הסרט לעזוב את נברלנד, המגולל את סיפורם של שני ילדים, שלטענתם נוצלו מינית בידי הזמר מייקל ג'קסון, הבהיר מחדש את הפרשה. הוא הוקרן לראשונה בפסטיבל סנדנס לפני שבועות אחדים. והיום מתפרסמים קטעים נדירים מתוך חקירתו של הזמר משנת 1996 בנוגע להאשמות כלפיו. הן יצאו כבר אז. כתבת חדשות החוץ, מיכל רשף, עוקבת. Were you ever accused of having sexually molested Brent Barnes? בואו נעצור את זה. עשור לאחר מותו, מלך הפופ שוב מסעיר ומפלג את אמריקה. The documentary Leaving Neverland is already causing quite a bit of controversy. The film focuses on allegations against Michael Jackson. היום חשף העיתון Daily Mail הבריטי קטעים חדשים מתיעוד החקירה של ג'קסון בשנת 1996, תיעוד שהופיע בסרט הדוקומנטרי לעזוב את נברלנד, שהוקרן בפסטיבל סנדנס לפני כשבועיים. בתיעוד נראה ג'קסון נינוח ומשועשע למשמע שאלות החוקרים על פגיעה מינית בילדים. To your knowledge, were you ever accused of having sexually molested Macaulay? That's an instruction not to answer on that one. ג'קסון מספר על השקרים שלדבריו אומרים עליו בתקשורת. Crazy stories that people have created. Things I wanted to set straight in an interview.
the bleach skin rumor, which is a rumor, I don't bleach my skin. I'm not gay. וגם מסביר כיצד הוא רואה את הקשר שלו עם ילדים. And Jesus said to love the children and be like children. Be youthful and be innocent and be pure. התיעוד הזה הוא רק ההתפתחות האחרונה בסערה הציבורית שקמה סביב הסרט החדש על ג'קסון. בסרט מעורר המחלוקת מובאות עדויותיהם של שני צעירים ובני משפחותיהם על התעללות מינית שביצע בהם ג'קסון לכאורה כשהיו ילדים בני טיפוחיו. How can we use this platform to tell a story and hopefully it helps other survivors feel less isolated and something? לפני כשבועיים הוא הוקרן בפסטיבל סטנדנס בהבטחה כבדה, ועד כה לא שוחררו קטעים ממנו לעיתונות. בהמשך הוא צפוי להגיע גם לרשת HBO. בקרב משפחתו וחבריו של ג'קסון התקבל הסרט בחס רב. משפחתו טוענת כי המתלוננים שקרנים ורודפי בצע. אחד מהם גם העיד בעבר לטובתו של ג'קסון במשפט אחר, וטען כי לא נגע בו. We're living in a time where people can say anything and then it's taken the truth. They rather believe a documentary than looking at what was said under oath. צריך לומר, לאורך השנים זיקו בתי משפט את ג'קסון מההאשמות שיוחסו לו, ובכמה מקרים העניין נסגר בהסדר תשלומים המתלוננים. These statements about me are totally false. As I have maintained from the very beginning, I am hoping for a speedy end to this horrifying experience to which I have been subjected. מבקרים שצפו בסרט החדש טענו כי המתלוננים אמינים מאוד וכי אי אפשר להאזין עוד למוזיקה של ג'קסון באותו אופן. אבל כשעולות הטענות האלה יש לזכור שיש אדם אחד שקולו לא נשמע בדיון הזה, ולעולם גם לא יישמע. חברת התעופה גרמניה איירליינס קרסה היום, השאירה הרבה מאוד לקוחות עם כרטיסים, אבל בלי טיסות. החברה הפעילה טיסות מישראל לארבעה יעדים בגרמניה. אז מה לעשות אם קניתם כרטיסים, ואיך אפשר לקבל פיצוי? כתבתנו שירה הדס נקר בדקה. לנוסעים שהגיעו לטיסה של 5 בבוקר לברלין הייתה הפתעה לא נעימה. הכריסה של גרמניה איירליינס הותירה אחרי השורה של טיסות מבוטלות וכרטיסים חסרי ערך. אלו כרטיסי הטיסה של אייר גרמניה. היום זה סתם נייר. אין מה לעשות עם זה. ניר טס קבוע בקו תל אביב ברלין. הבוקר הוא גילה שהטיסה שלו בעוד 48 שעות מבוטלת. אני תקוע עם מלון, תקוע עם טיסה שבוטלה, והייתי חייב למצוא דרך להגיע לברלין. לפגישות שיש לי. יצאתי בנזק של קרוב ל-200 אירו יותר ממה שהיה לי באייר גרמניה. ניר לא לבד. ישראלים רבים גילו היום שהטיסות שלהם לברלין, המבורג, דיזלדורף ונירנברג בוטלו. החברה הודיעה כי ללקוחות לא יינתן פיצוי. אורנה נתקעה בברלין. פתחנו את המייל והתבשרנו שחברת גרמניה הודיעה לנו שהיום בערב אנחנו לא נטוס, וכל הטיסות בוטלו לרגע זה. ולמזלנו הרב, הבן מצא הטיסה למחר בבוקר, אמנם במחיר פי 3 מאשר המחיר שרכשנו. שלב הבא, לחפש מלון הלילה. רבים הנפגעים פנו לקבוצת הפייסבוק חול זה כאן כדי להתייעץ. אחת ממנהלות הקבוצה אף היא נפגעה. הכרטיסים לחופשה המשפחתית שלה בקיץ בוטלו. אנחנו טסים, אני, בעלי ושני הילדים שלי. ברגע שפניתי לישראכרט, והם התחייבו לתת לי את להחזיר לי את הכסף חזרה תוך 10 ימי עסקים. מה תעשו אם רכשתם כרטיס בחברת גרמניה איירליינס ועכשיו הטיסה מבוטלת? אם קניתם דרך סוכן, פנו לסוכן הנסיעות ודרשו כרטיס בחברה אחרת. אם קניתם ישירות מגרמניה איירליינס, פנו לחברת האשראי ובקשו לבטל את העסקה. בעמותת תעופה נבונה מסייעים לנוסעים שקנו כרטיס. מהבוקר יש לנו בית משוגעים במשרד. כל שנה לצערנו קורה שחברת תעופה קורסת. היה לנו את טרנסאירו, היה לנו את אייר ברלין. בתקופה הזאת שהשוק הוא מאוד מאוד תחרותי, הרבה חברות נמצאות בתווך של בין רווח מזערי לבין פשיטת רגל. בחברות המתחרות מציעים הנחות ללקוחות גרמניה איירליינס. לופטנזה הודיע שתציע כרטיסים ב-200 אירו, איזי ג'ט מציעים הנחה של 15%, ואלעל מעניקה 20% הנחה. החברה גם פועלת כרגע כדי להוסיף עוד טיסות בקו מתל אביב לברלין. המחדל בדואר ישראל, הזנחת הפריפריה, תורים ארוכים, השלחת שקי דואר ברחוב ושירות גרוע, אלה עיקרי הדוח המיוחד והחמור שמפרסם היום מבקר המדינה על דואר ישראל. גם על משרד התקשורת, הגוף שאמור לפקח על הדואר, המבקר מותח ביקורת חריפה. עמית תומר, כתבתנו, מוסיפה פרטים.
ששולח ומצפה לחבילה בדואר ישראל כבר יודע, הוא יצטרך להתעזר בהרבה סבלנות. זמני המתנה ארוכים לשירותים ולחבילות עצמן, אם בכלל יגיעו ליעד, הם לא תקלה נקודתית אלא כמעט שגרה. כך עולה מדוח מבקר המדינה על הידרדרות הדואר שמתפרסם היום. אנחנו מצאנו בעצם בדוח שחברת הדואר מתקשה לאורך השנים לתת שירות איכותי ויעיל ללקוחות שלה. חלק גדול מהליקויים האלה בעצם הם נוצרו מכך שבעצם לא נעשה פיקוח ממשי של משרד התקשורת באמצעות אגף הפיקוח על החברה. בפועל החברה נהגה, מה שנקרא, כמו שהיא רצתה למעשה כל השנים, ולא באופן ממשי, בהתאם לתנאי הראשון שניתנו לה. כשניסינו להזמין את השירות הבסיסי ביותר של דואר ישראל, משלוח דואר רגיל, גילינו שבדואר לא מתחייבים, לא לזמן משלוח, ולא שהחבילה תגיע ליעד. את שולחת לי מהחדש, נגיד והלך. הוא רגילה לך שום דבר. תנאי הרישיון דווקא מגדירים יעדים, בתוך 7 ימי עבודה החבילה צריכה להימסר. אלא שמהדוח עולה כי זה קורה רק ב-70% מהמקרים, ב-18% מהמקרים החבילה לא הגיעה, גם כעבור שבועיים. יש לי הודעות מלקוחות זוהמים שחיכו 24 שעות, המוצר לא הגיע אליהם. גם דואר 24 לא מקיים את ההבטחה הגלומה בשמו, בתיאוריה הוא אמור להגיע בתוך 2 ימי עבודה, בפועל זה קורה רק ב-70% מהמקרים. כמה זמן? שעה. ואפילו הדרך לשלוח חבילה ארוכה, על פי נתוני מבקר המדינה בין 2014 ל-2016, ב-8 מיליון מקרים, חיכו לקוחות יותר מחצי שעה בתור, ב-12.5 מיליון מקרים, הם התייאשו ועזבו בלי לקבל שירות. ובמקרים מסוימים, היו לכל זה השלכות גרועות משחשבתם. כך שאנשים לא מקבלים הזמנות, או אנשים לא מקבלים דברים מרשויות שלטון, כמו הודעות על חוב במס הכנסה, כמו דרכונים, כמו תעודות זהות, כל מיני סמכים שהם משמשים את האנשים ביום-יום, ולא מקבלים אותם בזמן, בסופו של דבר זה פוגע בהם בכל העבודה שלהם מול כל רשויות השלטון. יש מקרים רבים של אנשים שהוזמנו לבית משפט, בפועל לא קיבלו את ההזמנות האלה, ואז האנשים האלה נשפטים שלא לידיעתם, אנחנו ראינו עשרות מקרים כאלה, וכמובן שאנשים האלה נפגעים כספית גם. סחר של יום חדש, אנחנו מתחילים. בדואר ישראל טענו היום בתגובה כי מאז הבדיקה דברים השתנו. עיקר הדוח עוסק בשנים 2015-2016, ומחזיר אותנו אחורה לתקופה שבה הדואר היה במשבר עמוק. החברה שינתה מאז את פניה וביצעה קפיצת מדרגה עצומה בשיפור השירות ללקוחות, מסרו בדואר. נכון להיום עדיין עשרות אלפי דברי דואר לא מגיעים בזמן, בזמן סביר, אז יכול להיות שהחברה השתפרה, אבל לא, עדיין לא לפי תנאי הרישיון. ולא רק המבקר אינו מרוצה, גם הציבור. בצעד חריג ערכו במהלך הביקורת סקר שביעות רצון משירותי הדואר, בין כמעט 10,000 נשאלים בכל התחומים שנבדקו, כמו קבלת החביות מחול, אגף פניות הציבור והשירות בסניפים, היו יותר בעלי תלונות מלקוחות מרוצים. ובצל הסכסוך ברשות הארצית לחבאות והצלה והנתק בין הנציב לעובדים, היה היום תרגיל כבאות שדימה מצב של שריפה במגדל מגורים, כפי שפופולרי לבנות בישראל בשנים האחרונות. בפעם הראשונה השתתפה בתרגיל גם הכבאית החדשנית, שמגיעה לגובה של 60 מטר, אבל לא מתאימה לכל הזירות. כתבנו דניאל אלעזר היה עם הכוחות בשטח. הרבה היסטריה מדומה הייתה הבוקר בבניין המגורים הכי גבוה בארץ שנבנה בבת ים. כוחות של כיבוי הצלה, מד"א ומשטרה נערכו לתרחיש האימים. החפ"קים הוקמו, הצוותים חולקו ולוחמי האש הסתערו. צוות 490, עולה במעלית עם ציוד לקומת הערכות 37. תביא לי עוד צוותי סער, עוד צוותי סער, ותוריד את הערכות. הכל כדי להתמודד עם אחת הבעיות הכי גדולות ומטרידות שקיימות היום, איך להשתלט על שריפה שפורצת בגורי שחקים. החשש הוא גדול, לא רק ברבי קומות, גם בבניינים רגילים. אבל בפרט ברבי קומות, בבניינים שאינם מתוחזקים כמו שצריך, ומערכות הכיבוי והגילוי הזיהוי לא עובדות, זה יכול ליצור אצלנו בעיה. לרגע אחד נראה שגם המלחמות האינסופיות בין נציב הכבאות דדי שמחי לעובדים זזו הצידה לכמה רגעים. אנחנו אנשים אופטימיים, אנחנו מסתכלים קדימה. הדבר הכי חשוב כאן זה השיתוף פעולה בין האוכלוסייה לבין לוחמי האש. אם וכאשר נקרא לבניין שבאמת לא מתוחזק,
נדע גם איך לפעול בו בצורה הכי מיטבית שיכולה להיות בתרחיש הגדול ביותר. אחרי סכסוכים עם הוועד ובעיות נוספות, לתרגיל היום הגיע בפעם הראשונה אורחת שהתייבשה בתחנה כבר יותר משנה. הקבעית השוודית סקניה, שהסולם המפלצתי שיוצא ממנה, יכול לסייע לקבעים להגיע לקומות איתם התקשו להתמודד היום. אם המנוף הקודם שיש לנו מגיע עד ל-42 מטר וזה עד 60 מטר, זה משהו עוד כמה קומות שיכולים לאפשר לנו להגיע גם ללכודים וגם לעלות ציוד. המגמה בישראל של בניית מגדלים רק הולכת וגדלה. לפי נתוני הלמ"ס, בעשור האחרון נבנו מעל 25 אלף דירות במגדלים של מעל 21 קומות. נכון למחצית הראשונה של 2018, כל דירה עשירית שנבנתה בארץ ממוקמת במגדל שכזה. המגדלים המסוכנים באמת הם אלה שנבנו לפני שנת 1980, מתוך 1,200 רבי קומות שקיימים היום במחוז דן, מחצית מהם הם צצה מתקתקת, כאלה שלא מצוידים כלל במערכות החדישות, וכל שריפה שתתרחש בהן עלולה לסכן באופן מיידי את הדיירים בבניין. אחד הדברים שאנחנו כבר מבקשים אותם קבלנים, זה קודם כל לבנות לנו חדרים, זאת אומרת שהציוד יחנה בחדר הזה, וזה קבאי לא יצטרך לעלות לקומה 30 או קומה 60. גם בכבאות הצלה יודעים שסקניה אחת במרכז היא לא הפתרון לכל הבעיות. עכשיו רק נותר לקוות שהתרגיל היום לא יהפוך למציאות של מחר. בהחלט. בוא נדבר על האירוויזיון. היום פורסם שלהקת שלווה החליטה לפרוש מהתוכנית הכוכב הבא לאירוויזיון. כתבתנו שני נחשוני, כתבת התרבות, בגלל השבת. בעיקרון, כן. מה, לא? העניין... לא, לא, כן, זה העניין. היום החליטו חברי הלהקה, שחלקם שומרי שבת, שהם אם וכשהיו נבחרים, זאת אומרת, אנחנו מדברים על זה בצורה היפותטית, בגלל שהם עלו לגמר, אבל הם לא זכו בו עדיין, אז הם לא נקבעו עדיין בתור המייצגים שלנו באירוויזיון, ולכן כל הסיפור הזה היה היפותטי. אבל לו היו מנצחים והיו עולים ומייצגים אותנו, הייתה נדרשת מהם עבודה בשבת, בגלל שהתחרות עצמה מתרחשת הגמר, במוצאי שבת, מתקיימת גם חזרה בשבת, וגם בשישי בערב מתקיימת חזרה שהיא חזרת שמשודרת, והיא חזרת שופטים, מה שנקרא. ולכן אלה הם מופעים שאי אפשר בעיקרון לא להשתתף בהם. עכשיו, השבוע אנחנו שמענו הרבה מאוד אנשים נכנסים לקלחת הזו, ובעקבות הצרות כאלה ואחרות, יצאו החוצה בין היתר גם שרת התרבות מירי רגב, והיא שלחה מכתב, היא כתבה שלא יכול להיות שבמדינת ישראל הם לא יוכלו להשתתף רק בגלל נושא השבת. היא פנתה עם הדבר הזה ל-EBU, אבל ה-EBU השיב לה שמאחר והם עדיין לא נבחרו, קשה להם בכלל להגיב לדבר הזה. יש כל מיני חוקים לתחרות האלה, וכולם מחויבים לחוקים האלה, אבל יש מקום גם להתגמשויות ובקשות שונות במידת הצורך. אמרו, אם וכשתיבחר הלהקה והיא תהיה בקשה כזו, נדון בה. אז כרגע לפחות ה-EBU לא יכול היה לדון במשהו שהוא עדיין בגדר היפותטי. ובכל אופן, הם החליטו לפרוש מהתחרות. טוב, מדובר בלהקה נפלאה כך או כך. שני, תודה רבה על העדכון הזה. אנחנו לפריז, שם היה היום אסון, לפחות 10 בני אדם, בהם תינוק נהרגו בשריפה שפרצה בבניין מגורים, ממקום סמוך לכמה מאזורי התיירות הפופולריים של העיר. המשטרה חושדת כי אחת השכנות חשודות בהצתה. דיווחו של כתב חדשות החוץ, יואב זהבי. ברובע ה-16 היוקרתי של פריז מנסים להתאושש מהשריפה הקטלנית שפרצה שם הלילה. Et actuellement, on est en train de déployer un dispositif de surveillance qui va nous permettre de nous assurer tout simplement qu'il n'y ait pas de reprise de feu et qu'il n'y ait pas un risque d'effondrement du 8e étage sur le 7e. Une épaisse colonne de fumée noire s'échappe de cet immeuble du 16e arrondissement de Paris. לפחות 10 בני אדם, אחד מהם תינוק, נספו מהלהבות האלימות שחרכו בניין מגורים בין 8 קומות. 30 דיירים נפצעו. Les flammes sortaient de partout. Il y avait les gens qui hurlaient aux fenêtres, mais qui hurlaient pour leur vie. On sentait vraiment au feu, il y a le feu, il y a le feu. On entendait les gens hurler. C'était très choquant, très impressionnant. Des gens qui crient parce qu'ils sont bloqués, donc ils sont sur les balcons et ils attendent. Ça sent le cramé partout, ça sent la fumée. בשירותי הכיבוי של פריז הסבירו כי השריפה פרצה בקומות העליונות של המבנה והתפשטה לשאר חלקיו. Puis après, j'ai vu une énorme colonne de fumée noire, mais vraiment un nuage. Par là, là, de rue Erlanger,
et puis ce balai incessant des voitures de pompiers et de police. כוחות המשטרה האדירים שהגיעו במהירות לאזור עצרו את אחת הדיירות בחשד להצתה. Il s'agit d'une femme de 40 ans qui présentait des antécédents psychiatriques. Et donc cette femme a été interpellée dans la rue, donc immédiatement après l'incendie. בצרפת שיבחו לאורך היום את 250 הכבאים שנלחמו בלי הפסקה באש המשתוללת והצילו את חייהם של עשרות דיירים. Étage par étage, ils ont gravi les 8 étages de cet immeuble et sauvé le plus grand nombre de vies possible. 50 personnes dans cet immeuble ont ainsi été sauvées. Les pompiers ont fait un travail remarquable, ils ont essayé de rassurer tous les gens, ils ont vraiment combattu toute la nuit, on les a vus passer dans l'immeuble toute la nuit et franchement, ils étaient super. השריפה פרצה ברחוב ארלנג'ה, הממוקם סמוך לאצטדיון הכדורגל של מועדון הפאר פריס סן ז'רמן, ולא רחוק ממגדל אייפל. Nous bien sûr opérer toute la journée et la mairie du 16e, mairie d'arrondissement sera le lieu pour les familles, les personnes qui voudront bien sûr chercher de l'aide. בשנים האחרונות הייתה פריז יעד למתקפות טרור, ונראה כי האיום החדש על הבירה הצרפתית הן שריפות קטלניות. רק לפני כשלושה שבועות נספו ארבעה בני אדם מפיצוץ שהרה בעקבות דליפת גז במאפייה במרכז העיר. עם זאת, הפעם מדובר בסיפור שונה. À ce stade, donc avec les éléments dont nous disposons, c'est la thèse criminelle qui est privilégiée. הרשויות בצרפת ממשיכות לחקור מה בדיוק גרם לאסון הגדול הלילה, וכולם מקווים כי מספר הנספים לא יעלה. בחזרה אלינו ואליך אסף ליברמן בגני התערוכה, פריימריז בליכוד, נותרה עוד שעה להצביע, וכבר יותר ממחצית המתפקדים הגיעו ושלשלו את הפתקים שלהם לקלפי, אסף. נכון, רומי, קצת יותר משעה לסגירת הקלפיות, זרם המצביעים פה עדיין נמשך, יחד עם הניסיונות של המועמדים אולי לשכנועים אחרונים בדרך אל הקלפי, וכמו שציין, שיעור הצבעה גבוה, נכון מיכאל? כן, נכון מאוד, אז 62 אלף איש, שזה 52 אחוזים מכלל המצביעים במתפקדים של הליכוד, גבוה משמעותית ממה שראינו בשנים האחרונות, וזה מעיד על כך שיש מעורבות גדולה מאוד בשטח, גם של קבוצות כוח וגם כמובן של מצביעים חופשיים שבאים להצביע. אנחנו רואים את הלחץ הזה בשעות האחרונות, בא לידי ביטוי בין היתר בדקות האחרונות. גדעון סער משגר סרטון שבו הוא קורא לתומכיו לצאת ולהצביע ולתת בו שוב אמון, ניסיון ממש להפעיל לחץ שעה לסגירת הקלפיות. ראש הממשלה בשלב הזה לא יוצא. יואב, אנחנו יכולים להגיד למי זה טוב השיעור הצבעה גבוה? אני חושב שזה... לגדעון סער או לנתניהו? לגדעון סער זה טוב יותר מאשר לנתניהו. כי מגיעים אנשים שאין להם מחויבויות אישיות, דיליות, כלפי אחד מהמתמודדים, ואנחנו יודעים שבסך הכל גדעון סער יש לו פרופיל ציבורי מאוד מאוד גבוה. הוא לא צריך את הדילים האלה כדי להגיע גבוה, ואני מניח שהמתפקדים החופשיים יתמכו בו. שתי תופעות מאוד מעניינות כאן. אנחנו כבר מתחילים לעבור את המספר, אנחנו עברנו מספרית בכמעט 10,000 קולות את כמות המשתתפים בפריימריז האלה לעומת הפעם הקודמת לפני 4 שנים, וזה גם בגלל שהליכוד גדל ב4 השנים האחרונות ביותר מ20,000 חברים, מה שלא קורה במפלגות אחרות. בשבוע הבא אנחנו הולכים לפריימריז במפלגת העבודה, סך כל המתפקדים במפלגת העבודה זה 60,000, כלומר כאן הצביעו בפריימריז האלה יותר מכל חברי מפלגת העבודה כולם. הפוטנציאל להצבעה במפלגת העבודה, והצביעו שם בסביבות ה-30% משהו כזה, 30,000 פחות או יותר. וזה מלמד גם פחות או יותר על מעמדה הציבורי של המפלגה, אבל דבר אחד צריך להגיד על האירוע הזה, שהוא שונה מכל האירועים שראינו בעבר. נתניהו לא מגיע להצביע, מצביע בבית ולא מגיע לקלפיות, צד אחד, צד שני. אבל מושך פחותים אירוע... מרחוק יפה מאוד. נכון, אבל אין אירוע הצגת רשימה, וגם לא הוזמנו לאירוע כזה, לא מחר בהכרזה. כלומר, אנשים יסיימו פה להצביע, יקחו את הקלפיות לכפר המכביה, ובזה תם האירוע כאן בגני התערוכה. אנחנו נקבל תוצאות. עכשיו משהו נמנע מהופעה משותפת עם גדעון סער בשלב הזה. עם גדעון סער, ואולי גם עם חברי העשירייה השלישית, שאין לו מושג מי הם אלה יהיו, וצריך לומר, הם נבחרים מהמחוזות על ידי 3,800 חברי מרכז הליכוד. פעם ראשונה בצורה הזאת, בתצורה הזאת, בוחרים את חברי המחוזות. תודה. חזרה אלייך, רומי, כאן מגני התערוכה. תודה רבה.
אסף. עוד פוליטיקה מזווית אחרת, על רקע האפשרות לפירוקה של הרשימה המשותפת, גם במפלגות שמרכיבות אותה, עורכים בימים אלה את הבחירות המקדימות לרשימות שלהם, לכנסת. אז מה מעסיק את הציבור? ציבור המצביעים הערבי, חוק הלאום, או בעיות תעסוקה ואלימות. אנחנו איתך, ראש תחום העולם הערבי, רן זינגר, וחונכים ביחד מוסף שבועי חדש, כל ישראל. כל ישראל, נכון, כל ישראל, או קולה של חמישית מהאוכלוסייה בישראל, האוכלוסייה הערבית בישראל, הציבור הערבי בארץ. מאחורינו שכונת קבביר, רומי, השכונה שבה מתגורר איימן עודה, ראש הרשימה המשותפת, או כפי שאמרת, מה שנותר מהרשימה המשותפת על רקע התפוררותה. ולקראת הבחירות, אנחנו נבדוק בשבועות הקרובים מה באמת מעסיק את הציבור הערבי בישראל, עד כמה המפלגות הוותיקות באמת מייצגות את האזרחים הערבים בארץ, ומה באמת מעסיק את הערבי או הערבייה בארץ, האם זה חוק הלאום, ההסתה הגזענית, או אולי עניינים אחרים, יוקר המחיה, האבטלה, תעסוקה, עניינים שקשורים ביום-יום. כל אלה, כאמור, ועניינים אחרים, יעסיקו אותנו במדור החדש, כל ישראל, כל ישראל, קולה של האוכלוסייה הערבית, חמישית מהאוכלוסייה בישראל. הנה הפרק הראשון. חברי ועידת בל"ד מתכנסים כדי לבחור רשימה חדשה לכנסת. רשימה חדשה, פנים חדשות, אבל המנגינה אותה מנגינה. التجمع جزء من الحركة الوطنية الفلسطينية احنا مش يسار اسرائيل في مشروع محو اتجاهك كفلسطين في مشروع الغاء كامل لوجودك كفلسطين لما دول كاملة لا زالت تتعامل مع عقد من قوانين طوارئ استثنائية الطبيعي والحق مش بس انك تقاوم وتقارع لا هون بصير واجب وهنا دورنا كتجمع בכותרת מרעננים את השורות דבקים בעקרונות הצביעו 600 חברי הוועידה על הרכב חדש לכנסת לאחר שג'מאל זחאלקה וחנין זורבי הודיעו כי לא התמודדו מחדש. ובאסל רטאס עדיין בכלא, שם הוא נושא עונש מאסר על הברחת מכשירים סלולריים לאסירים ביטחוניים. נתניהו מוג'רם חרב יתחמל מסאוליית קטל אלאף. מבקרי בל"ד, יהודים וערבים, טוענים כי היא קיצונית, אינה מייצגת את הרוב השפוי של הערבים בישראל, ומאשימים את נציגיה בכנסת כי הם גורמים נזק לציבור הערבי. אתם הכובשים! אתם המדכאים! התומכים משבחים את בל"ד על הקו הלא מתפשר שלה, ואת הרעיון שלדבריהם הוא הפתרון היחיד למציאות הפוליטית בישראל, מדינת כל אזרחיה. זה החזון שאנחנו שואפים ל... שוויון מלא למיעוט ערבי שהוא מיעוט ילידי. אם זאת הקיצוניות, אז מעניין מה לא. כל עוד יש אנשים שחושבים שהם יותר טובים מאחרים, בעצם השייכות שלהם לאום אחר, אנחנו לא נקבל את זה. דגל ישראל לא מייצג אותי. אני לא מרגישה חלק מדגל ישראל, ואני גם לא רגיש חלק מישראל. זה שאנחנו מטפחים לעצמנו את ההיסטוריה ואת הזהות שמנסים כל הזמן לנשל, זה חלק מהנרטיב שאנחנו מנסים כל כך להזכיר ולהראות שהוא עדיין קיים. תומכי בל"ד משבחים גם את אופייה הדמוקרטי של המפלגה. לעומת מפלגות אחרות, כמו טיבי למשל, שעכשיו אומר שהציבור יחליט, טיבי הוא מי שמרכיב את הרשימה שלו. הוא בעצם הבוס של הרשימה. אצלנו אין בוס, אצלנו יש 600 אנשים שבאים היום לוועידה, מייצגים מעל 3,000 אנשים, חברי בל"ד רשמיים, ובאים ובוחרים את הרשימה באופן הכי דמוקרטי שיש. רפיק מטואנס שחאדי, 214. בהפרש של 16 קולות, גבר מזכ"ל בל"ד, אנטאנס שחאדה, על אשרף קורטם, שהיה עוזרו ודוברו של המייסד, עזמי בשארה. זה בל"ד, זה תהליך הדמוקרטי, התחרות דמוקרטית, יש לנו מעמדים מצוינים, והמפלגה החליטה, כולנו ביחד, ממשיכים ביחד, יותר כוח לבל"ד, יותר עוצמה לבל"ד, יותר עוצמה לחברה הערבית בישראל. רחוב מסעדה, שכונת הדר בחיפה. בתי הקפה ביום שאחרי הבחירות בבל"ד. הזדמנות מצוינת לבדוק עד כמה הבחירות המקדימות במפלגות הערביות אכן מעניינות את הציבור הערבי. אנשים פחות אכפת להם הפוליטיקה. כולנו רוצים לחיות פה. זה לך פרנס. אתמול היו בחירות בבל"ד. זה לא מעניין אותך? בכלל. מה ישנה לי למחר? מחר אני הולך לעבודה. בסוף החודש אני משלם חשמל.
אוקיי? ואותו זה אותו, אני לא מפחית עם כלום. זה מה מעניין אותי? אנחנו גם חלק מהעם הפלסטיני שבעזה, ואנחנו חלק מהעם הפלסטיני כאזרח ישראלי. הם נלחמים בדברים אחרים, הם לא נלחמים בשבילנו. ועד היום, אני אישית, אני מדבר על עצמי, אף אחד לא ייצג אותי. קנות דולת כל מועטניה הוא הרד القانוני על القانון القומי. אני אישית לא יכול להגיד שאני מרגיש את זה, הרי אני כל הזמן, אני מתעסק עם אוכלוסייה מעורבבת, די מעורבבת, הרבה יהודים, הרבה ערבים, אין לי על מה ללכת, כאילו, לבוא בתעלות. עדיין לא דברים ערבי-יהודי, זה הכי טעות. האם תשפיע מתיחת הפנים של בלד על ציבור הבוחרים שלה? האם הפנים החדשות הן בשורה לדור הערבי הצעיר בישראל? ומה אמור הציבור היהודי להבין משירת ההמנון הפלסטיני ומהנפת דגל פלסטין בוועידה פוליטית בנצרת עילית? קודם כל, החברה הישראלית מופתעת כל פעם שמגלה שאנחנו פלסטינים. אתם, החברה והממסד, הממשלה, מתייחסת אלינו כפלסטינים, אבל היא מופתעת כאשר יש לנו סמלים, או כאשר אנחנו מבטאים את הזהות שלנו והשייכות הלאומית. זה לא סוד, אנחנו פלסטינים. אלה הם פני החדשות של בלד. במקום השלישי, מאזן גנאים, שהיה ראש עיריית סכנין, פעיל בולט בתחום הכדורגל. במקום השני, היבה יזבק, רק בת 29, ובמקום הראשון, אנטאנס שחאדה. סבח אל-חיר. אנטאנס שחאדה, שלום, מה שלומך? דוקטור למדעי המדינה, בן 47, אב לשלושה, במקור מנצרת, מתגורר כיום ליד חיפה. כולם מקבלים את זה פה בבית שאתה בפוליטיקה, או שיש מי שאומרים, די, די, למה אתה צריך לתקן את הראש הזה בכלל? כי הם, כאילו, מכירים אותי עם פוליטיקה, זה היה בילד אין. כבר מאז שהכרתי את אשתי הייתי בפוליטיקה, זה לא חדש. אני אישית מאחל לו כל טוב, אבל אני קצת דואג. למה? במה אתה דואג? אתה יודע, זה בתור אבא של אשתו ובתור כאילו אבא שלו. כן. הוא יהיה רחוק מהבית, הוא יהיה כל הזמן בדרכים, הוא יהיה... לך תדע מה זה, אני בן אדם כזה, לא יודע, אני לא יודע. אבל כל מה שכן, בעיקרון, אני מחייל לו כל טוב. כן. יש ויכוחים פוליטיים בתוך הבית? בטח יש, תמיד יש. תמיד אתה איתו, תמיד לפעמים אתה גם נגדו. מתווכחים על התנהגות, לא על עמדות עקרוניות, על... לא זוכר עכשיו משהו ספציפי. הייתי מצפה ואני רוצה ואני דורשת התנצלות לכל הפעילים הפוליטיים שהיו על המרמרה, והתנצלות לחברת הכנסת חנין זועבי, שהיא... חנין זועבי, עשתה נזק למפלגה? לא. תתפלא. חנין זועבי מבטא נאמנה את המצע של בלד. היו לו כמה עימותים שהמדינה לא סבלה אותה, לא סבלה את השיח הזה, לא סבלה את היושר. אבל גם בתוך החברה הערבית היו אנשים שאומרים, היא לא מייצגת אותנו והיא לא סבלה את זה. נכון, לא תייצג את כל החברה הערבית. אנחנו לא מתיימרים לייצג את כל החברה הערבית. יש אחרים שהם מצביעים לליכוד. אנחנו מייצגים אותם, ברור שלא. אז כיצד ישפיעו השינויים האחרונים בבלד על ציבור המצביעים? האם רענון השורות ימשוך תומכים חדשים? ואולי לציבור הערבי נמאס בכלל מהמפלגות הוותיקות. אני היום כבעל עסק, אני אלך גם לפי האינטרסים שלי. אני אצביע לאנשים שדואגים למחיה שלנו, כאילו לאופן שאנחנו חיים בו. אני לא נכנס לא לפוליטיקה, לא לערבים יהודים, כל זה שטויות. אני מבחינתי זה שטויות, כי אנחנו הרי... מאז, עוד לפני המון שנים, אנחנו חיים ביחד. גדלנו ביחד. ונמשיך לחיות ביחד. כל מה שהם עושים זה רק להעסיק אותנו בגזענות. זה לא באמת העניין. כל ישראל, גם בשבוע הבא. איחוד משפחות מרגש היה אמש בנמל התעופה בן גוריון. 82 עולים חדשים מאתיופיה פגשו לאחר שנים של המתנה את משפחותיהם כאן בארץ. אלפים מבני העדה ממשיכים לחכות באתיופיה. אוריה אלקיים כתבנו היה בנתב"ג הלילה. שמונה שנים קשות של געגועים עברו על טגניה מנגאו עד האיחוד המרגש עם אמו. זה אני, זה האח שלי מולקן. אמא שלי זאתי. שעות אחדות לפני האיחוד בבית משפחת מנגאו בבאר שבע, ההתרגשות בשיאה. זה לא באמת אני אפגש אותה, אני חושב את זה בחלום. זה לא באמת אני חושב את זה. ביום האחרון לנתק בין אם לבנה, בין סבתא לנכדיה, היו לו מהדמעות. מה קורה היום? שאימא
של אבא שלי היה בא לישראל והתגעגע אליה כבר שנים. גם אני התגעגעת אליה כמו יאיה. אתה לא מכיר את סבתא, נכון? אני מכיר, אבל לפעמים משתחח. לשדה התעופה בנתב"ג יצאו טגניה מנגר וביתו קטמה לבדם. באולם הנוסעים של טרמינל 3 הם ימתינו עם מאות בני משפחה נוספים שחיכו לרגע הזה שנים רבות כל כך. אל טגניה וביתו בטרמינל 3 עוד נחזור. בינתיים מוקד ההתרחשות נמצא כמה דקות נסיעה משם בטרמינל 1. רצפת הטרמינל היא פיסת הארץ הראשונה שעליה הניחו 82 העולים החדשים את כף רגלם. עכשיו זה רשמי. המתנה של שנים ארוכות במחנות בגונדר ובאדיס אבבה באו לקיצן. ברוכים הבאים למדינת ישראל. שנים חיכיתם לרגע זה. שנים חיכיתם להגיע למדינת ישראל. אתם כאן בבית ובמשפחה שלכם. בין העולים החדשים פגשנו גם את אטנקוט, עד אתמול החזן של הקהילה במחנה בגונדר. ומאתמול הוא גם אחד מברי המזל שזכו להגשים חלום בין 2500 שנות גלות באתיופיה. אני מרגיש טוב מאוד, אני מרגיש טוב מאוד. למה זה קדושה ארצה שלנו? וגם אני... קצת עצוב, למה יש הרבה אנשים אחורה לא מקבלים אישור שהם מחכים. אני למשל, אני מחכה 15 שנה. ובין העולים הנרגשים ראינו גם את יגש, שבעוד שעות אחדות התאחד עם בנה ונכדתה. זו הקבוצה הראשונה במבצע העלייה הנוכחי, שמו בישראל יהודית, והוא מצטרף לעליות הקודמות מאתיופיה. ממבצע משה בשנות ה-80 דרך מבצע שלמה בתחילת שנות ה-90 ומאז עליות נוספות של כ-50,000 עולים עד עצירת העלייה ב-2017. ב-2015 החליטה הממשלה להעלות את האלפים שנותרו במחנות בגונדר ובאדיס, אך לא הוציאה אל הפועל את החלטתה. היום קצת שמח וצד שני קצת עצוב, כי אני שמח שהשערים... השער נפתח לאותם יהודים שעולים היום. מצד שני, אותם משפחות, יש להם עדיין משפחות שממתינים שם. בחזרה לטרמינל 3, שם אפשר לחתוך את המתח בסכין. נו, מתרגשים? אני מתרגש. תכף זה קורה, עניין של חצי שעה, שעה, ואתה רואה את טיבה. בממתינים לבוא העולים החדשים, פגשנו גם את טירמיאס. הוא שמח בשבילם, אבל עצוב בשביל עצמו. כל הרגע מאז שבאתי לארץ, אני חייתי עצוב, כי אני יודע, אני עוד מעט צריך לחזור. ביום ראשון תסתיים שהייה של חצי שנה שעשה כאן בארץ. כאן הוא למד תורה והעמיק את שורשיו ביהדות, אבל ביום ראשון יחזור לאתיופיה וימשיך להמתין לאור ירוק שיקבל לעלות ארצה, הפעם לתמיד. אבל אני יהודי. אבל חבריו למאבק למען העליית הנותרים באתיופיה אינם מאפשרים לו לשקוע בעצבות. ומהר מאוד אולם קבלת הפנים בנתב"ג הופך לאולם אירועים. ואז הגיע רגע האיחוד שכולם חיכו לו. שנים ארוכות של נתק הסתיימו בדמעות של אושר. יגש התאחדה עם בנה ונכדתה, כעת תתחיל חיים חדשים בישראל. קורה. אני מתרגש. הלב דופק. ברוך השם, אמא שלי הגיעה עכשיו. החלום הבא שתרצה להגשים, לזכות לראות גם את ביתה, אחותו של טגניה, עולה לישראל. בינתיים, היא ואלפים אחרים עוד ממתינים. עד כאן חדשות הערב, עכשיו פריימריז בליכוד, משדר מיוחד.
אנחנו ממשיכים איתכם מכאן ועד עשר במשדר המיוחד שלנו, כל מוקדי ההתרחשויות בבחירות המקדימות בליכוד. אסף ליברמן, יואב קרקובסקי ומיכאל שמש בקלפי המרכזית בגני התערוכה שבתל אביב. קצת מתחיל לטפטף שם בבנייני האומה עמיחי שטיין, ליאל קייזר בוועדת הבחירות המרכזית בכפר המכבייה. כאן איתי באולפן, מוטי גילת, תמר אלמוג וזאב קם כתבנו. בואו נעבור קודם כל לגני התערוכה. כבר 65,000 מצביעים בסך הכל סופרים, המתפקדים של הליכוד, 3/4 שעה לסגירת הקלפיות. אסף ליברמן, תמונת מצב. כן, אז ההתפתחות באמת הדרמטית ביותר בשעה זו זה הגשם שהתחיל לטפטף פה, וכנראה שגם יתחיל אולי להזרים החוצה את המצביעים, העיתונאים, הפרשנים, האוהדים, המתמודדים שממלאים כאן עדיין את הרחבה, אבל הגשם כאן כנראה יעשה את עבודתו ולאט לאט הם יתפזרו. אנחנו משהו כמו 3/4 שעה כאמור לפני סגירת הקלפיות והקלפי המרכזית כאן בגני התערוכה בתל אביב. מיכאל, איפה אנחנו עומדים מבחינת שיעור הצבעה? כן, אתם, מבחינת שיעור הצבעה, כרגע אנחנו מתקרבים ל-60%, שזה צריך לומר נתון גבוה, גבוה מאוד, גבוה משמעותית ממה שראינו בשנים האחרונות. אנחנו עומדים כבר על כמעט 70,000 מצביעים, שזה באמת מספרים שהליכוד, גם הליכוד לא הכיר בשנים האחרונות. זה מעיד על מעורבות חזקה מאוד של הפעילים בשטח ושל בכלל של המתפקדים, ועל תכונה מאוד מאוד גדולה שקורית במפלגה בבחירות המקדימות הללו. זה גם נובע מזה, יואב, שהליכוד הפכה להיות המפלגה המרכזית בפער ניכר, בטח על כל המפלגות שיש בהם פריימריז, וזה משך גם קבוצות חיצוניות, כמו הליכודניקים החדשים. נכון. זה כבר לא תופעה חדשה שיש קבוצות מאורגנות שמנסות להיכנס למפלגת השלטון, לא בהכרח בגלל העובדה שהן מאמינות בדרכה של מפלגת השלטון הזאת. הליכוד, היה לנו בעבר את מי שקראנו להם הפייגלינים, מנהיגות יהודית בליכוד, סיעה שהתנהגה כסיעה נפרדת בתוך הליכוד, ממש מפלגה בתוך מפלגה. פייגלין פרש לאחר הבחירות האחרונות והקים את מפלגת זהות, מפלגה משל עצמו, אבל זה לא פעם ראשונה, היו גם נהגי המסעיות ונהגי המוניות שניסו להיכנס על מנת לנסות להשפיע על ישראל כץ. עכשיו אלה הם הליכודניקים החדשים שנגדם מנהל הליכוד מלחמת חורמה על מנת לנסות לפסול את המועמדות שלהם. ואפשר להניח שאם הם יתגייסו בשיעורים גדולים מחוץ למפלגה, הם מנצלים את דמי החבר שלהם עד תומם, והם באים לכאן בכמויות גדולות. כדי לעצב, הם נעים בכמויות אל הקלפיות, מדובר על בין 7,000 ל-10,000 מתפקדים ששייכים לאותה קבוצה של הליכודניקים החדשים. אני מוכרח לומר שבמידה מסוימת יש עם זה לפעמים טעם לפגם. אם אתה לא מזדהה עם דרכה האידיאולוגית של המפלגה, ואתה בסופו של דבר גם לא מצביע את הפתק שלה ביום הבחירות, הדבר הזה בפירוש נבדק בזמנו. אריק ברמי היה מנכ"ל הליכוד בתקופתו של אריאל שרון, בתקופה שבה מנהיגות יהודית התמודדה בתוך הליכוד, והוא זיהה שבהתנחלויות יש יותר מתפקדים ממצביעים, ואז פעלו להוציא אותם משורות הבחירות. אוקיי, דיברנו לא מעט על הצמרת, יש כאלה שנאבקים עכשיו על עצם מקומם ברשימה, אחד מהם הוא השר איוב קרא, שעל פי הדיווחים נתניהו אפס לא מאוד תמך בו, אלון דודי כתבנו ליווה אותו היום. אני סגרתי את הדלון, אתה סגרת לי. גם איוב קרא יודע שבפריימריז האלה הוא לבד. מה שלומך היום? היום זה יום מרגש, מאוד מאתגר. אתה יודע, זה לא פשוט להתמודד בפריימריז ארציים. שלום השר קרא. מהתפקיד הבכיר ביותר שאליו הגיע בקריירה הפוליטית שלו, שר התקשורת, הוא יוצא לפריימריז בלא שריון של בני מיעוטים ונאלץ להתמודד ברשימה הארצית. היום הוא המבחן האמיתי לכוחו בליכוד. האזינו להודעה חשובה מאת ראש הממשלה בנימין נתניהו למצביעים היום בפריימריז. איוב קרא. הנה, מנוע של ציונות, אין כמוך. ראש הממשלה התקשר לכם בהצלחה? ראש הממשלה החל לנו בהצלחה. איך הוא לא התקשר לקראת הפריימריז? התקשרו, דיברו איתי, גם ראש הממשלה, גם אנשים סביב ראש הממשלה. אמרו להם שאני, איפה שיהיה, אני אהיה שר בממשלת ישראל.
אופטימי מבחינתך? מקווה להפתיע, ככה אני מרגיש, אבל יכול להיות, תשמע, ההרגשה בשטח שאני הולך להפתיע. אם יהיו אכזבות, זה גם בורא עולם, זה בידיים שלו, זה... ירושלים יש לנו, אנחנו כבר סגורים גם בירושלים. אתמול במטה שלו, באור יהודה, הכל מתוכנן כמו במבצע צבאי. תחית, תפחות מבצע חתיבות. יש שש קרטונים סגורים בתוך האופק. ואין עליך היום. המונח רשימות חיסול צץ לפני כל פריימריז, עם שם של פוליטיקאי מופיע באותן רשימות, זה יכול להיות סוף הקריירה בשבילו. כששמו של איוב קארה פורסם ברשימות האלה, זו הייתה הפתעה גמורה. הגעתי לעמדה אולי הכי מפתח ליד ראש הממשלה, אחד המקורבים שלו. ואותה עמדה גם הקימה לך אויבים מבית, מבחוץ, רשימות חיסול. תראי, הם לא רגילים מאיפה שבאתי שיגיע מישהו לאן שהגעתי. זה כזה מכל הזוויות, יש קנאה, יש אנשים שהיו רוצים להיות במקומך, החלטות שקיבלתי שמרגיזות בשוק התקשורת. כל זה קולקציה של עיניים עליי, שבעצם כל יום אתה לא יודע מי בגב נותן לך את הסכין. אחד המבחנים הקשים בקדנציה האחרונה של קארה היה חוק הלאום. מצד אחד הוא תמך בחוק, למרות התנגדות בעדה הדרוזית. הייתי השכפץ והמגן של חוק הלאום, להציל את האינטיפאדה שקמה עלינו בעקבות חוק הלאום, ואם אני לא הייתי, לדעתי זה היה הולך למקום אחר. המשפחה סבלה. הילדים סבלו בבתי ספר, זרקו אבנים על הבית כל יום, אנשים היו עם נשק ליד הבית, זה לא מובן מאליו, ובכל זאת לא נרתעתי. ומצד שני, ראש הממשלה שמקדם את החוק. חוק הלאום בעצם מעצים את הקשר ביני ובין ראש הממשלה. אמר לי, אתה איתי? אמרתי לו, אני איתך, מכיוון שאני מאמין בחוק. החוק הזה בעצם עושה שירות מצוין לכל מי שחי במדינת ישראל. הבחירה של קארה הייתה ברורה לו, אבל המחיר הפוליטי התברר רק יותר מאוחר הלילה. במשחק הפוליטי ביום הפריימריז, משאירים את הדאגות בבית, היום ההצגה חשובה. אנחנו רוצים שאתה תהיה בעשירייה, כי זה דבר חשוב למגזר הלא יהודי בכלל, ולמדינה כולה, למה הפעילות שלך למען עם ישראל היא פעילות מבורכת. זה האינדיקציה, אין לי אינדיקציה אחרת. איך יודעים אם זה הצגה או זה באמת? זה מקצוענות, כמו שיש בווימבלי. שחקני כדורגל מקצוענים, גם כאן אתה מתמקצע עם הזמן, אתה יודע לחבק, אתה יודע אם זה אמיתי, אם זה מהשפה ולחוץ. אני מעריך שהפעם ההרגשה היא אמיתית. כשברקע חקירה משטרתית בחשד לפלילים, סרטונים שליליים ושקט מכיוון ראש הממשלה, צפוי לשר התקשורת יום ארוך, יום שבסופו כולנו נדע עם נאמנותו לראש הממשלה משתלמת. היום אתה באיזה אפילו קרב הישרדות בתוך הליכוד. זה לא קרב הישרדות, זה בגלל שלא התמודד אף אחד מהמגזר בעבר. בסופו של דבר זה יביא לתוצאה מיוחדת. קרוב מאוד נגלה מעלה בגורלו של שר התקשורת, ועכשיו אנחנו לכפר המכבייה, אלייך ליאל קייזר. יותר ויותר מתפקדים מגיעים להצביע, דיברנו על 65 אלף עד עכשיו. יורד גשם, זה משפיע. יורד גשם ועדיין רומי אנחנו רואים ענות משמעותית, גם נגיד הגשם מתחיל רק עכשיו, 56% מבין כ-120,000 מתפקדי הליכוד כבר יצאו לקלפיות להצביע. מעבר לזה בואי נדבר על חברי מרכז הליכוד, אותם 3,100 חברים שבוחרים את נציגי המחוזות ברשימה על המקומות השמורים, כמעט 90% מהם כבר יצאו לממש את זכותם להשפיע בצורה דרמטית על הרשימה. ובואי נדבר על מה שיקרה כאן החל מהשעה 10 רומי, לאט לאט יתחילו להגיע לכאן התוצאות מהקלפיות שנספרות במקום. חברי ועדת הבחירות המרכזית של המפלגה יושבים כאן בראשות השופט מנחם נאמן, הם לא אמורים לספור את הקלפיות אלא אם יגיעו עירורים כאלה ואחרים על תוצאה של קלפי ספציפית כזו או אחרת, גם זה צפוי לקרות בהמשך. לקראת שעות הבוקר הם אמורים לפרסם את התוצאות הפורמליות, השלב הבא למי שיהיו לו השגות על תוצאות כאלה ואחרות, הוא כבר
כבר פנייה לבית הדין של הליכוד, רומי. תודה רבה, ליאל. בשלב הזה כמובן שנשוב עליך בהמשך הלילה. ועכשיו לגני התערוכה, אל החברים שם, אסף ליברמן, לצדך, ירושלמי לתפארת. אני אין לי שידור, דרך אגב. נכון, לפני שהטפטוף יהפך למבול כאן בגני התערוכה, איתנו ראש עיריית ירושלים לשעבר, המתמודד על מקום ברשימת הליכוד, ניר ברקת, שלום אדוני, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. סידרנו לך מזג אוויר ירושלמי, אתה תעמוד בזה. אני חירניק, אני לא נמס במים. איך עובר היום? האמת היא מרגש, זה אבן דרך עבורי. אני הרי עברתי 10 שנים בעיר ירושלים, ואני מתחיל תחום חדש, ואני שמח להגיד לך שכשאני מסתובב בשטח ומדבר עם הליכודניקים, הם רואים בי מישהו שמביא ערך מוסף, יכולות נוספות ומחזק את הליכוד. וזה בדיוק מה שאני בגינו באתי, לתת ולסייע. והתחושה היא טובה, אני מקווה שזה יתבטא. השם שלך לא נמצא שם בצמרת שמדברים עליה, כשמנסים לסרטט את הצמרת העתידית של הליכוד, שם שלך קצת נהדר, לא? לא מה שאני שומע בשטח. למען האמת, מסתכלים על ניסיון חיי, גם כיזם עסקי וגם כראש עיריית ירושלים, שלשמחתי נחשב שהצלחנו בירושלים, ורוצים לראות אותי משתלב, ומסייע לראש הממשלה. כל אלה דברים מאוד חשובים, כל אלה דברים מאוד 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 חשובים, בפריימריז, בבחירות, אבל בליכוד באופן ספציפי בפריימריז מה שחשוב זה דיל טוב, להיות כלול בדיל טוב וחיוני, ואתה מה לעשות כשאתה מתמודד כמועמד חיצוני חדש ברשימה הארצית, יש לפחות 28 שפועלים נגדך, אלה חברי הכנסת והשרים שרוצים להישאר, ואתה מה שלא יהיה תבוא חשבונה. הליכודניקים יש להם עין והם רוצים להצליח. ולכן רובם, בוודאי החופשיים שבחבורה, שזה למעלה מ-50% מהליכודניקים, רוצים, חושבים מי יכול, איזה קבוצה, איזה נבחרת יכולה להצליח. והם מסמנים שאתם תריסר. והם רוצים לראות אותי. לא, אז אני שומע ממך, מר ברקת, שאתה מבין שמצבך בדילים לא מי יודע מה. לא, לא אמרתי את זה. זה החלק הראשון. החלק השני, גם מה שנקרא שותפויות, אני מעדיף לקרוא לזה שותפויות, עם סניפים ועם קבוצות. וואלה, זה לא פעם ראשונה שאני עושה עסקים, ואנחנו עושים איתם שותפויות אמיתיות, ואני, בוא נחכה לתוצאה. צריך להיזהר שהעסקים האלה יהיו מוצלחים. השאלה אם זאב אלקין, שהיה לך איתו הסכם, הוא מתמודד לרשות עיריית ירושלים, מנצח, ואז מעביר אליך את התמיכה, מה לעשות? לא, זה לא עובד. לא ניצח, ומתמודד מולך ברשימה. א', אין לנו שום הסכם, ההפך, אנחנו משתפים פעולה גם היום וגם בעתיד. יש משהו בשותפויות. מה זה שותפות? זה מאמינים אחד לשני. הרי הערב נגמר הערבות האישית, ואנחנו עובדים כקבוצה. אוקיי, אז כל עוד השותפויות הללו, אני יודע מה זה שותפויות. כל עוד הערבות האישית עדיין איתנו, ניר ברקת, מה השאיפה? השאיפה היא כמובן להשתלב כחלק מהנבחרת שמובילה את המדינה. לא, דבר במקומות, במספר. לא, אני לא נכנס לזה, אני אקבל את כל דין. זה לא סוד שהגעת לליכוד, לא כדי להתחרות על עוד מקום ברשימה. אתה באת לליכוד מתוך תפיסה שאחרי שקיינת בתפקיד של ראש עיריית ירושלים, אתה רואה את עצמך, בוא נאמר, אלטרנטיבה לנתניהו ביום שאחרי. זה לא סוד. זה לא על סדר היום, זה ממש לא הנושא. אתה לא הגעת להחליף את נתניהו ביום שאחרי? אני לא מדבר על זה, אני רוצה כרגע להשתלב בקבוצה לימינו. עדיף לא לדבר על זה כי זה מסוכן, אבל יכול להיות שזה עדיין חלום. אני למדתי בחיי, אל תסתכל 7 צעדים קדימה, אני רץ מרתון. בוא נסתכל על הקילומטר הקרוב, ולאחר מכן קילומטר אחרי. אוקיי, אז הקילומטר הקרוב שאחרי הבחירות, איפה אתה רואה את עצמך? אני רוצה לראות את עצמי בתפקיד ביצועי, באופן טבעי, כשר. איזה? מה שראש הממשלה, בפאזל שירכיב ראש הממשלה. שר ירושלים? בפאזל שירכיב ראש הממשלה. זה תיק שראש עיריית ירושלים לשעבר אמר שהוא תיק מיותר. בטוח אסף שהוא לא רוצה להיות שר לענייני ירושלים. לא, לא, זה לא מה שמעניין אותי לעשות. אבל יכול להיות שזה מה שישאר. זה תפקיד יותר מעניין משר לענייני ירושלים, אבל זה לא הנקודה. הנקודה היא שעכשיו אני נכנס להיות חלק מקבוצה שמובילה את המדינה לצידו של ראש הממשלה. אתה אומר, כל דיון אחר לא על סדר היום. ברקת, אתה אומר, אני רץ לטווח הארוך, ואתה יכול להגיד כאן, אני לא מתכוון להתמודד, אני לא מתכוון להתמודד על המקום של נתניהו במרוץ, מיד אחרי שראש הממשלה... זה לא על סדר היום בכלל, ואני רוצה לכולנו לאחל אריכות ימים לראש הממשלה שלנו, נתניהו, שעושה עבודה נפלאה, וכל יום וכל שנה שהוא מוביל את מדינת ישראל, ברכה גדולה, אני אומר את זה מכל ליבי. איך אתה רואה את זה שראש ממשלת ישראל, יושב ראש הליכוד, מאז 1993 למעט 6 שנות הפסקה, מנצל את משאבי הליכוד כדי לצאת נגד אחד המועמדים, גם הוא מועמד חיצוני, גדעון סער, הוא משתמש במשאבים של קמפיין הליכוד לבחירות הכלליות לכנסת, זה כספים, כספים ציבוריים? ראש הממשלה, כשהוא מרגיש מותקף, הוא מגן על עצמו.
וזה לגיטימי שהוא מרגיש מותקף ומגן על עצמו. זו סיטואציה לא נעימה, כי גדעון סער איש ראוי, ואנחנו רוצים לראות אותו משתלב, אבל בראש ובראשונה אנחנו צריכים לוודא שראש הממשלה נתניהו, שהוא האלקטורט, הוא המגנט, הוא הכוח הגדול של הליכוד. כשאתה אומר אנחנו, הוא מוביל אותנו וצריך לתת אותה. סליחה, את התחושת ביטחון שכולם איתו ללא יוצא מן הכלל. כשאתה אומר אנחנו רוצים, זה לא בהכרח על דעתו של ראש הממשלה, אבל אנחנו עוד נראה מה יקרה בסוף הלילה הזה. ניר ברקת, תודה רבה. תודה רבה, בהצלחה לליכוד. תודה רבה. רומי, חזרה אלייך מכאן. תודה רבה, חברים. חיים כץ, שר הרווחה, נחשב כבר שנים לאחד האנשים החזקים בליכוד, בין היתר בזכות מתפקדי המפלגה שנאמנים לו, מקרב עובדי התעשייה האווירית. קשרים שנחקרו במשטרה הם ממתינים להכרעת היועץ המשפטי לממשלה, אם להגיש נגדו כתב אישום. עד כמה פגעה בו החקירה, ואיך הוא ניהל את הקמפיין שלו ושל מקורביו תחת עננת החשדות הזו? הכתבה של צח שפיצן. פוליטיקה ועובדים, איפה זה תופס אתכם? בסרטון הזה שהופץ אתמול בין עובדי התעשייה האווירית, קורא יאיר כץ, יושב ראש ועד עובדי התעשייה האווירית, ובנו של חבר הכנסת והשר חיים כץ, לעובדי החברה להשתתף במשחק הפוליטי. אני קורא לכל אחת ואחד מכם, אשר גילו מעורבות אזרחית והתפקדו למפלגה, ממשו את זכותכם ושימו פתק לטובת העובדים בבחירות המוקדמות למפלגות השונות. יאיר כץ מבקש מהעובדים להצביע בבחירות המקדימות למפלגות השונות. אבל קשה להתעלם מעיתוי פרסום הסרטון, יממה בלבד לפני הבחירות המקדימות בליכוד. חיים כץ היה במשך שנים יושב הראש המיתולוגי של ועד עובדי התעשייה האווירית, ונחשב כמי שלפקודתו שרים אלפי עובדי התעשייה האווירית. מי שיכול לסמוך על אלפי החיילים הממושמעים שלו הוא חבר הכנסת חיים כץ. הצבעתם? למי הצבעתם? חיים כץ! כל התעשייה האווירית פה. מה אתה אומר על זה? מה אני אגיד לך? את השחיתות? חבל על הזמן. הפעילות הזאת של כץ הביאה לחקירה פלילית נגדו ונגד בנו יאיר, בחשד שלחצו על אנשים להתפקד לליכוד בתמורה לקידומם בחברה. אנשים מפחדים מחיים כץ, זה לא רק שמפחדים, זה אפילו יותר מזה. חיים כץ, או ישירות, או דרך האנשים שלו, הוא זה שלו שולט בקידומים, בפיתורים, בכל מה שיש להם. למרות העדות הזאת ועדויות רבות נוספות, התיק נגד חיים כץ ובנו עומד כנראה להיסגר בקרוב. אבל הפרקליטות שוקלת להגיש נגד כץ ונגד איש העסקים מוטי בנרי, כתב אישום בפרשה אחרת בגין עבירות שוחד והפרת אמונים. מוטי בנרי ואני חברי נפש מזה עשרות שנים. החשדות נגד כץ בפרשות השונות גרמו לו כנראה להנמיך פרופיל בבחירות המקדימות שנערכו היום. פעמיים היו אוטובוסים, הפעמיים הקודמות, שתי האחרונות היו פרייבטים שיצאו, היום אנחנו לא ראינו לא פרייבטים יוצאים, בצורה המונית, לא בכוניות. בקיצור, לא משתינים מהמקפצה, משתינים בתוך הבריכה בשקט שלא יראו. בבחירות האלה הודיע כץ כי הוא תומך בגדעון סער, ובכך סומן כץ מתנגד לראש הממשלה בנימין נתניהו. גדעון סער הוא חברי. גדעון סער צריך לחזור לתנועת הליכוד, לתוך הכנסת, הוא צריך להתמודד. הוא היום לא יודע לנצח ולא יכול לנצח את ראש הממשלה, נקודה. כץ מריץ גם שניים ממקורביו בבחירות המקדימות. האחד הוא פנחס עידן, יושב ראש ועד רשות שדות התעופה, והאחרת היא ראש המטה שלו במשרד העבודה והרווחה, אתי עטייה. זה יכול להיות שכץ היום מעביר את האנשים למקומות אחרים. חיים כץ למד והפיק לקחים. ועושה את הדברים יותר בזהירות. הוא אנשיו. היו בליכוד מי שמיירו להספיד את כץ בעקבות החקירות נגדו, ואיבוד כוחו בתעשייה האווירית. אבל הלילה נדע האם ההספדים היו מהירים מדי, והאם כץ שמר על מעמדו במפלגה. מהלובי של התעשייה האווירית ללובי אחר, למפקד אחר, זאב קם, הלובי המתנחלי, גם אלפי אנשים שאמורים להצביע לפי רשימות מסוימות, ונראה שלפחות בדקות האלה יש שם איזושהי בעיה. נכון, שתי נקודות מעניינות. הראשונה היא אחוז הצבעה מאוד נמוך ביהודה ושומרון, פחות מחצי מאחוז ההצבעה הכללי. עכשיו תביני, אחד הפוקדים הגדולים בליכוד, יוסי דגן, שם לא מעט ביצים על הסל הזה. אנשים כמו ציפי חוטובלי, שאמורה להיות חזקה שם, אמורה להיפגע. אורן חזן, שגם כן התמך על ידי המתפקדים ביהודה ושומרון, גם הוא עכשיו בבעיה מאוד קשה בעקבות האחוז ההצבעה המאוד נמוך בצורה חריגה. בכל מקרה בבעיה. הנקודה השנייה קשורה לעוד הצבעה שקורית היום. ראש הממשלה רוצה שלושה שריונים ברשימה, זה גם כן מצביעים עליו מתפקדי הליכוד. אנחנו יודעים להגיד רבים משרי הליכוד וחברי הכנסת פועלים כדי שההצעה לא תאושר והשירונים לא יתקבלו
על ידי ראש הממשלה, עדיין זה 120 אלף מתפקדים, אי אפשר לדעת איך זה יסתיים, אבל זה בהחלט מאמורה או משוכה לא פשוטה מבחינת ראש הממשלה. תודה רבה, זאב. ועכשיו אנחנו לירושלים, ליושב ראש הכנסת, מר יולי אדלשטיין, שלום לך בבנייני האומה. ערב טוב. בפעם הקודמת בפריימריז הגעת למקום השני, עכשיו אתה מצפה להשתדרג? מה התחושות שלך הערב? אני קודם כל מזכיר לכולנו שבספורט אומרים לשמור על ההישג הרבה יותר קשה מלהגיע אליו. אז אני מנסה להתברג במקום הכי גבוה שאפשר. בחמישייה הפותחת מבחינתי זה מקום טוב. התחרות היא מאוד קשה, כי מולי מתחרים מיטב השרים, אנשים מנוסים, אנשים טובים שעשו עבודה מצוינת. ומה שבוחרי הליכוד, מתפקדי הליכוד יקליטו, כך זה יהיה אצלנו. יש חגיגת דמוקרטיה היום. אתה מאמין לדברי ראש הממשלה שמכחיש את היותך ברשימות חיסול כאלה ואחרות מטעמו? בהחלט. אני חושב שאיכשהו הצליחו ליצור ספין. ראש הממשלה, למיטב הבנתי, לא יתערב בבחירות הפנימיות. כך הוא גם הודיע בכל דרך רשמית שלו, בטוויטר, בפייסבוק שלו, דרך מנהלת הליכוד. והבוחרים שלנו, 120 אלף חברי ליכוד, יודעים מה הם עושים. אני רואה אותם במהלך כל היום. חלק באים מוכנים מן הבית, חלק מחליטים במקום. לכן אנחנו נמצאים כאן בבנייני אומה, בניסיון לפגש, לשכנע, להשפיע. אבל בסופו של דבר, אני בטוח שעוד חצי שעה תהיה לנו נבחרת מצוינת בראשות בנימין נתניהו, שגם בעזרת השם תנצח בבחירות הכלליות. מר אדלשטיין, אתה מכיר היטב את שלוש הדמויות בתרחיש הבלהות שמצייר ראש הממשלה, גם גדעון סער, גם רובי ריבלין, גם ראש הממשלה נתניהו. אתה רואה תסריט כזה שבו רובי ריבלין יחליט כן לתת לגדעון סער להרכיב ממשלה? בעיניי זה תסריט דמיוני, גם הנשיא עצמו הכחיש את קיום התסריט הזה, ואני, כפי שאמרתי, מאוד מקווה שכל המחלוקות האלה וכל הסכסוכים האלה יישארו מאחרינו עוד שעה קלה, וכולנו נהיה מאוחדים לקראת הבחירות הכלליות. תודה רבה לך, יושב ראש הכנסת מר יולי אדלשטיין. ערב טוב. להתראות. ערב טוב, תודה לכם. אנחנו בחזרה לאולפן שלנו בונדיים, כן, מוטי? יולי אדלשטיין שייך לקבוצה שמכנים אותה המכובדת, הרצינית, התרבותית. הממלכתית. הממלכתית, שמעניקה כבוד למפלגת השלטון. לכן אותה קבוצה של ליכודניקים חדשים החליטה להציב אותו בראש רשימת המומלצים. גם אחרים מדברים עליו כך ועל קבוצה אחרת. לעומת זאת, אנשי גנץ, אני אומר לך, מחזיקים אצבעות, מתפללים, ואני אנקוב בשמות, הם מתפללים שבעשירייה הראשונה או בשנייה יהיו רגב, אמסלם, מיקי זוהר, יריב לוין ודומיהם. אני לא מדבר על אנשים נוספים ש, בוא נאמר, בזהירות המתבקשת, לא סימפטיים, לא מעוררים כבוד במיוחד, לפחות בקרב חלק מהציבור. הקרב הזה הוא על שתי העשיריות הראשונות. אל תתפלי אם כמה ימים לאחר מכן יציב גנץ את העשיריות שלו, את שתי העשיריות, ויגיד... למרות שלמדנו היטב מהניסיון שאולי העשיריות האלה ייכנסו לכנסת, אבל איך הם יתברגו והאם התפקידים שלהם יהיו משמעותיים, זה בידי ראש הממשלה. עוד הערה אחת. בבקשה. בעניין גלנט, אין לו צבא, אין לו אנשים פה, הערכה שאני שמעתי אותה היום מפי פעילים מרכזיים בליכוד, שספק גדול אם הוא יצליח להתברג, להגיע לסוף העשירייה השנייה או בכלל השלישית. טוב, אנחנו נגלה את זה בהמשך הלילה לגבי זה. הוא לא חתם, כלומר, חיים כץ לא חתם איתו הסכם, כלומר, לא הסכים לכלול אותו. ישראל כץ, ששניהם גם רבים בינם לבין עצם, לא חשוב. הכוחות הגדולים, המשפיעים, לכאורה, אומר זאב קם, יש עוד הרבה חופשיים שבלתי תלויים, והם כן משפיעים. על כל פנים, בקבוצות שכן משפיעות, מצבו לא טוב. זה גלן, תודה רבה מוטי, ואנחנו לכפר המכבייה, ליאל קייזר, אנחנו איתך, ועם הנתונים העדכנים שיגיעו בעצם עוד 22 דקות נסגרות הקלפיות.
כן, רומי, אז כמו שאת אומרת, מצד אחד פורמלית, הקלפיות אמורות להיסגר בשעה 10:22 דקות. בפועל אומרים לנו, מי שכבר יגיע לקלפי יוכל להצביע, אולי גם מי שיגיע קצת יותר מאוחר בכל זאת, אלה לא הבחירות המרכזיות עצמן, ולא בחירות לרשויות המקומיות, אלא הבחירות מפלגתיות. דיברנו קודם על ההיענות הדי משמעותית של מתפקדי הליכוד, של חברי מרכז הליכוד, שהגיעו יחסית בהמוניהם לקלפיות. הפריימריז הקודמים הסתיימו בכך ש-52% מבעלי זכות ההצבעה הצביעו. נכון לעכשיו, אנחנו יכולות לומר, כבר, את יכולה לראות את הנתונים מאחוריי, ש-57% מבעלי זכות ההצבעה כבר הצביעו, כלומר, יותר מ-68,000 ממתפקדי הליכוד. ובואי נראה גם את הפילוח למקומות. אנחנו יכולות לראות שבירושלים, בתל אביב, בראשון לציון ובפתח תקווה, ערים ליכודיות, ההיענות מאוד משמעותית, זה די טבעי ומובן מאליו. וכמו שזאב הסביר קודם, את יכולה לראות את היישובים, הקלפיות הכי פחות פעילות. זאב דיבר קודם על ההיענות הנמוכה ביהודה ושומרון, כזו שיש לה משמעות משמעותית מבחינתם של חלק ניכר מהמתמודדים בפריימריז האלה. את יכולה לראות נתונים מאוד מאוד נמוכים, למשל במועצה האזורית שומרון, בעלי זהב, 87 בעלי זכות הצבעה בלבד שהצביעו מתוך יותר מ-1,000. השורה התחתונה היא, נכון לשעה זו, רומי, שאנחנו מדברות על היענות משמעותית, בואי נראה איך זה יסתיים ועד לאן יזנקו שיעורי ההצבעה. טוב, תבדקי לנו בבקשה בהמשך גם את אחוזי ההצבעה באזור עוטף עזה. תודה רבה ליאל. אנחנו נבדוק עכשיו איך עבר יום הבחירות על אנשי הליכוד בסדרות. אחרי המחאה שהגיעה משם על מדיניות ממשלת הליכוד כלפי חמאס, זה יום המבחן של המתפקדים שם עם הקולות מהדרום, יצג זוארץ, כתבנו בדרום. אבי, מה נשמע? אופיר, אני פה בקלפי. אתה בא? יאללה. בסדר, בסדר. עד 10 בלילה, הכל בסדר. כבר משעות הבוקר התכנסו רבים סביב המתנס בסדרות. הבחירות המקדימות לליכוד הן בדרך כלל יום חג כאן בעיר, שידועה כמעוז ותיק של הליכוד. סדרות היא באמת מקום שמאוד הולך לימין, ויש פה הרבה אנשי ליכוד. אולי זה יעורר זה שגם מקום שהוא מעוז הליכוד לפעמים קצת מתערער. בעבר ההתלהבות כאן הייתה בשיאה, אבל בחודשים האחרונים משהו התערער, בעיקר מאז הסבב האחרון מול חמאס. כ-500 רקטות נורו אל עוטף עזה, סדרות ספגה עשרות פגיעות גם ישירות, והתושבים יצאו להפגין בעיר נגד מדיניות הממשלה הרופסת לטענתה מול חמאס, ומשהו אצל הליכודניקים נשבר, אבל הם עדיין כאן. בתחושה שלי אפשר להתעלם מהסבבים האחרונים, אומנם עליי זה לא השפיע ואני עדיין פקודה של הליכוד. יש אנשים מסוימים שאני לא אצביע להם בגלל אמירות שנאמרו כאן בחודשים האחרונים וגם ממש לפני כמה ימים. אני מניח שמתייחסת לצחי הנגבי. חד משמעית לצחי הנגבי. יומיים לאחר שהופסקה האש, סיפק השר צחי הנגבי כמה אמירות שקוממו מאוד את התושבים. זה לא שהחמאס פה פעל ללא אילה. הייתה לו אילה, כן. לא זה למקום. הנקמה שלו הייתה מינורית. יש הבדל בין בירת ישראל והנתב"ג. תל אביב היא לא בירת ישראל, אגב, רק לציין. נכון. לא בירת ישראל, בירתה הכלכלית של ישראל. כן, אוקיי, כל טוב. כל הסיפור של המשמעויות העצומות שיכול להיות לכך. ובסוף הרי כשזה יקרה, עמית סגל וירון דקל ישאלו אותי, אבל למה אתם לא מסוגלים למנוע מתל אביב להיות מושבטת? לצחי הנגבי אתה תצביע? ברור, למה לא? צחי הנגבי צודק, סדרות עיר חזית, קסם שנופל בסדרות, זה לא קסם שנופל בנתב"ג. הרבה ויכוחים התנהלו כאן סביב הנושא הביטחוני, אבל בעניין המתיחות בין ראש הממשלה לגדעון סער, לא מצאנו כאן אחד שמצדד בראש הממשלה. אנחנו אוהבים את ראש הממשלה, אבל לדעתי בנושא גדעון סער הוא שוגה. למרות התמיכה שמקבל כאן גדעון סער, את השלט שלו לא מצאנו כאן בסדרות. לא קיבלתם איזושהי הוראה למחוק אותו מהרשימה? לא, לא. בשום פנים ואופן לא. אבל ניסיתי לחפש פה קצת מכל הפלקטים שאני רואה פה. איפה סער נמצא? למה, סער? תראה לי. היו הרבה רוחות, סער פה. שר פה, אל תנסה, שר פה. אני מוכנה להיות מגשרת, אם הם ירצו אותי, ממש בכיף. כאילו, עוד שנייה בא לי לתת לכל אחד מהם מוצץ בפה ולהגיד להם, פשוט סתמו.
למרות הכל, שדרות ממשיכה להיות המעוז של הליכוד. בבחירות האחרונות ב-2015, 43% הצביעו נתניהו. סביר להניח שגם באפריל הקרוב המספרים יהיו דומים, אבל התחושות מסויגות הרבה יותר. כרגע זה הכי טוב שיש לנו, זה לא הכי טוב שאפשר לגמרי, זה רחוק מלהיות הכי טוב שאפשר. אנחנו מקווים שהם קצת יתפקחו, לא בונה על זה יותר מדי. אנחנו בחזרה לגני התערוכה, אליך אסף ליברמן, ואיתך, מי שנכנס לכנסת הקודמת, אולי עם הכי פחות קולות מתפקדים, פחות מ-1,300 איש שהצביעו לאלון קיש, והנה הוא לצדכם מתחרה על מקום בכנסת הבאה. יואב קיש. הנה חבר הכנסת יואב קיש, עכשיו איתנו, יואב קיש, שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום לכולם. בסוף הלילה הזה באיזה עשירייה אתה? שאלה טובה, אני לא נוטה להמר, עשיתי את המקסימום, אני מאמין שאני בפנים. איפה בדיוק? נחכה עוד כמה שעות. אל תאמר, תאריך, רק תאריך. לעשירייה השנייה, אחרת זה יידחק לעשירייה השלישית רביעית. לא, ברור, זה הכיוון, אני מקווה בין לחמישייה, מה שנקרא, בין 10-15, כמה שיותר קרוב ל-10 זה הצלחה, 15 זה המקום שאני, בוא נגיד ככה, אם הוא רוצה. לפחות מטרות סימנת, אתה יודע לסמן מטרות. תגיד, בבחירות הקודמות נכנסת היית ברשימה... מחוז. לא, היית גם ברשימה של הליכודניקים החדשים, היחסים האלה כבר לא. הם נתנו לי 70 קולות אז, הם נהנים להתגאות בזה, אני ליכודניק ותיק, אמא שלי חברת מרכז, אני מכיר את השטח, עשיתי איתם שיתוף פעולה, כי אז הם דיברו רק על כלכלה. ברגע שהם התחילו לדבר בנושאים מדעניים, הסתבר שהם שמאל, ברגע שהם הלכו לפקוד אנשי שמאל, אבל זה לא פוגע בך, הפיצוץ בינך לבינם? פוגע, אבל אני, לאנשי שמאל, לא רוצה לקבל מהם קולות. מה זאת אומרת אנשי שמאל? באיזה מובן? הם לא מצביעים מחל? תקשיב, לא, אני אגיד לך יותר מזה, אתה יודע... בדקת? כן, התשובה היא כן, אני אגיד לך. פעם, אחרי הרבה זמן שלא עשו את זה, עשו בדיקה של המתפקדים של הליכוד מול המתפקדים של המפלגות האחרות. מצאו לראשונה כ-2,000 מתפקדים זהים איתנו ומרץ. כזה אבסורד לא היה אף פעם, ופסלו אותם. אבל רגע, זה המפקד של הליכודניקים החדשים. אז רגע, אתה לא מצביע להם כי הם שמאל, או כשאתה לא מצביע להם בגלל שהם פשוט לא דוחים אמת דבר? אני מזכיר לך שהייתה קבוצה מאוד משמעותית בליכוד, שגם כן לא בהכרח הייתה מצביעה, קראו להם אנשי פייגלין. א', הם היו צריכים להצביע לי, אני לא מצביע להם. אבל הנקודה, ואני מסכים איתך, מי שלא מצביע ליכוד בקלפי, אתה יודע מה יותר מזה? לא חייב להצביע. לא כי הם אנשי שמאל, לא חייב להיות ליכוד רק. זאת אומרת, מי שבסביבה של הליכוד זה בסדר. זאת אומרת, אם הוא יגיד לי, אני מתלבט, אני בעיקרון איש ימין, אני מתלבט, זה בסדר. אבל מישהו בקיצוניות מובהק, לא במקום הזה, שילך למפלגות שלו. חבר נצקי, שאתה מכיר היטב את הליכוד, אתה רואה באמת תרחיש, כפי שמתאר אותו ראש הממשלה, שאחרי הבחירות, רובי ריבלין, נשיא המדינה, מטיל את מלאכת הרכבת הקואליציה על גדעון סער? לא. בדיל שנרקם ביניהם? לא, אתה שואל דעתי האישית? לא. אני חושב שכל האירוע הזה היה מיותר, היה לא טוב בליכוד. דרך אגב, בהסתכלות אובייקטיבית, לדעתי זה עזר לגדעון. זאת אומרת, אם רצה ראש הממשלה לגרום לגדעון... שישלם לו ריטיינר? לא יודע, אבל הוא הכניס אותו לכותרות, לעיתונים, לזה... אבל לאמירה של ראש הממשלה, לאמירה של ראש הממשלה, אין משמעות ש... המתפקדים מבינים שלא צריך להצביע לגדעון סער? אמירה של ראש הממשלה בתמיכה היא חשובה מאוד והיא מחזקת. אבל אמירה של נגד מישהו היא אף פעם לא טובה, גם אם זה ראש הממשלה, היא מייצרת אצלנו הרגשה של מה, למה אתה מנסה לסמן מישהו. אבל אלו עלילות כזב, זה מה שאתה אומר בעצם? לא קשור לעלילות כזב, גם אם זה היה 100% נכון, אני לא נכנס לדיון עצמו. אוקיי. ברגע שאתה מסמן מישהו, אתה... הקלפיות נסגרות עוד מעט ונדע, די בקרוב, חבר יצקיש, תודה רבה. ייקח כמה שעות, אבל אני יודע דבר אחד, שעשיתי את המקסימום ואנחנו נמשיך לדבר על זה. תודה רבה. אנחנו מנסים להבין מה קורה כאן מאחורינו בהמולה הזו שעדיין מתרחשת כאן. הדס גרינברג כתבנו, מה קורה? קוראת כאן, אנחנו עם חבר הכנסת יהודה גליק ברעייתו העתידית, הדס. איך נזדה? מרבים בשמחות. אתם הבאתם היום שוקולדים. זה הסתיים מתוק מבחינתך? הכל מצוין, הסתיים מעולה. עוד לא הסתיים, רק תחיל, אנחנו עוד 120 שנה ביחד, בעזרת השם. מה המקום שמבחינתך יספק אותך בפריימריז? לא, המקום בפריימריז. ירושלים, הר הבית. איזה מקום אתה רוצה לסיים? הר הבית, זה המקום, אני אומר לכם, הר הבית. אני רוצה לסיים את היום בהר הבית. אנחנו באנו פה כדי להתבחר, ונבחרנו, בעזרת השם. ואנחנו מתקדמים קדימה כדי לשרת את עם ישראל. אתה מאמין שתמצא את עצמך עדיין ברשימה? מה זה? בטח. ברור.
אם לא הייתי מאמין בזה, אז לא הייתי בא לפה. מה קרה לכם? אנחנו באנו לחגוג. אנחנו באנו פה לחגוג, באנו לחגוג, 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 ולא רק לחגוג. לקבל עלינו את השליחות שהציבור מטיל עלינו, ולשרת את הציבור, להפוך את המדינה הזאת למקום עוד יותר טוב. ספר לי רגע משהו, חבר הכנסת גליק. מה קורה באווירה הזאת של הפריימריז? נתניהו נגד גדעון סער, ויש תככים ויש מזימות. אני הייתי פה, אז תסתכלי פה, את רואה פה מזימות, אני רואה פה. אנחנו עסוקים במסע של אהבה. התחלנו את המסע במטולה. עברנו דרך שלומי, אבן מנחם, צפת, קריית שמונה, צפת, אפולה, היינו בדרך בינוח גת, היינו בקעביה. מי 1 עד 30, באיזה מקום יסיים יהודה גליק? 1. אין יותר גבוה מאחד? אין. איי, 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 טוב, חבל. אנחנו, ברוך השם, נסיים במקום של אהבה גדולה מאוד, שמחה, שמחה, ונמלא את התפקיד. אני רק רוצה תפקיד אחד, הבטחתי, ביקשתי מהממשלה. להיות שר החיוך. אוקיי, בבקשה. וזה כולל את הפנים, את החינוך, את התשתיות. נטפל בכל המצוקות של האנשים. עד שנדע מה המצב בפריימריז, נאחל לכם בינתיים להמשך זוגיות נהדרת. רומי, אנחנו חוזרים כאן מהחגיגות של יהודה גליק ורעייתו אלייך. תודה רבה, הדס. ואנחנו נמשיך במסע של אהבה לכפר המכבייה. אלייך, ליאל קייזר, אין לך מרואיין צבעוני כזה, אבל בכל זאת, מה יש לך לספר? כן, רומי, אז את יודעת, עם כל הכבוד, אנחנו באמת רואים במוקדים האחרים את החגיגה הדמוקרטית במיטבה, אבל בשורה התחתונה, המאני טיים יהיה כאן, איפה שאני נמצאת, בכפר המכבייה. אמנם נראה ששקט כאן, אבל החגיגה הדמוקרטית מתחילה לאט לאט לזלוג לכאן. בואי ננסה להבין את לוחות הזמנים ונסתכל על המספרים. אמרנו שיותר מ-57% מבעלי זכות הבחירה יצאו לבחור, כמעט 58 בשלב הזה, כמעט 70,000 קולות שצריך לספור, וסדרי הגודל הם כאלה. בירושלים למשל, סיענית ההצבעות, אנחנו רואות שיש כמעט 3,700 מצביעים. זה מספר משמעותי, אבל אלה לא מספרים ענקיים. אפשר לראות בקלפיות הקטנות ביותר, בבית נטופה למשל, בסך הכל 55 מצביעים, כך שאם סגירת הקלפיות ברמה הפורמלית בשעה 10 ובהמשך, את יודעת, יהיו עוד כמה מצביעים אחרונים שאולי יגיעו להצביע, אבל כשהקלפיות יסגרו, הן יתחילו להיספר באותה מקומות קלפי שיש בה בסך הכל פחות מ-60 מצביעים אמורה להיספר, למרות שהיא נספרת ידנית בזמן קצר יחסית. תוצאות האמת יתחילו לזרום לכאן, למקום שבו מכונסת ועדת הבחירות המרכזית של הליכוד בראשות השופט מנחם נאמן, והיא זו שלאט לאט תתחיל לאשר ולאמת את תוצאות האמת. ואנחנו רואות, רומי, שאומנם יש סערה ודרמה בגני התערוכה והרבה צבע, הצבע הזה מתחיל לזלוג לכאן. יש יותר מ-70 מועמדים, לכל אחד מהמועמדים האלה שמעוניינים להיכנס לרשימה, יש כן. צוות ופמליה, וכל אלה מתחילים לזרום לכאן כדי לקבל ממקור ראשון, ראשונים, את תוצאות האמת. תודה רבה, ליאל. ואנחנו עכשיו לסיינית ההצבעות, לירושלים, לעמיחי שטיין שלנו, שבא לקבל את המצביעים האחרונים, 9 דקות לסגירת הקלפיות. בענייני האומה. אז רומי, מה שהולך כאן בזכוכית, מאחורי הזכוכית, שנמצא כאן מאחורי, זה בעצם כל שרי הליכוד הבכירים, מרגב, אלקין, שטייניץ, יריב לוין, בעצם כל השרים הבכירים פשוט עומדים בתור רגע לפני הכניסה לעמדות הקלפי, המקום האחרון בעצם שהם יכולים לפגוש את המצביעים בעצם רגע לפני הכניסה לקלפי, פשוט לוחצים, עושים מעמד של הרגע האחרון, עוד רגע כאמור סגירת הקלפיות, ממש מאמצים אותו בליט שדיברנו עליו ממש רגע לפני סגירת הקלפיות, כדי באמת כדי לשכנע כמה שיותר מצביעים. באמת יש שם תור מאוד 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 ארוך, כולם שם בסופו של דבר, כל שרי הליכוד הבכירים, גם השר גלן בעצם במאמץ האחרון, הכל כאן שם קורה מאחורי הזכוכית. אנחנו לא יכולים להיכנס לשם, אבל זה מה שקורה, יש כאן כ-40 עמדות הצבעה, ושוב, שרי הליכוד נמצאים כאן בבליט של הרגע האחרון, באמת במאמץ, שוב, להשיג את אותם קולות, רגע לפני שהשעון יתקתק 10, אז באמת המשחק נגמר. תודה רבה. עמיחי, זאב קם כאן איתנו באולפן, אז ממש סופרים את השניות, ואולי זה הזמן לדבר גם על ראש הממשלה נתניהו, שבקושי ראינו אותו היום, וגם אנחנו כנראה לא נראה אותו, בטח לא הלילה, מי יודע אם מחר. נכון, העניין הזה של אירוע הצגת רשימה, זה גם יכול לקרות בהמשך, יהיה משהו במהלך הקמפיין בכל מקרה, אבל הסיפור הזה שהוא לא מגיע להצביע לעיני המצלמות, שזו הזדמנות צילום שכמעט אף ראש מפלגה, וגם הוא עצמו, אגב, בעבר. חגיגה של דמוקרטיה, לא? נכון, וצריך להגיד שזה באמת טיפה מוזר. לא קיבלנו הסבר ברור ומדויק מהכיוון של אנשיו למה היום. אגב, גם הנגישות של הקלפיות ומוקדי ההצבעה לנו, לתקשורת,
הייתה מאוד מוגבלת ביחס לפריימריזים שהיו בעבר, אפילו לא היה אולם שפתחו בפנינו שם בגני התערוכה כדי לאפשר את השידורים מהערב הזה. זה שגגון, כן. אבל אתה יודע מה, אולי אני לא רוצה להגיד שזה קשור למזג האוויר, אבל בסוף אני חייב להגיד, הפריימריז בליכוד היו מתוקשרים הרבה פחות מבעבר. יכול להיות שהריב הזה, שעוד יימשך גם בהמשך אחרי הפריימריז בין סער לנתניהו, הוא חלק מרכזי בהחלטה איך נראה חיצונית ותקשורתית כל היום הזה. הוא רק התחיל לריב עכשיו. אבל הקטע הוא שאין לו בעצם לריב הזה, אין שום משמעות. הרי לנשיא יש אפשרות להטיל, מאז ומתמיד להטיל את הקמת הממשלה. בעצם זה לא רק אפשרות טקסית, זאת אפשרות אמיתית לשמוע את ההמלצות השונות, ולא תמיד זה על מישהו ראש המפלגה הגדולה ביותר. אבל לא ראינו אף פעם שזה לא ראש הרשימה. אז אחרי שראינו את החוק שבעצם לא התקדם לשום מקום, זה ברור שהריב הזה הוא בעצם על כלום, זה ברור שהמחלוקת הזאת היא בעצם בעיקר כותרות ולא שום דבר. תמר, הריב הזה ביניהם הולך שנים אחורה, לפני ארבע שנים, כששר פרש, לפני הבחירות הקודמות, פתאום ברגע האחרון לפני ההתמודדות בתוך הליכוד, שר החליט שהוא שוקל להתמודד מול נתניהו. מאותו רגע והלאה, 4.5 שנים, נתניהו סימן אותו כאדם שצריך לחסל אותו, והוא מתמיד בזה. כן, ומצליח באמת לתפוס עוד ועוד זמן אוויר עם הוויכוח הזה. רשימת אנשים שנתניהו סימן ארוכה במשך השנים. כולם איכשהו חוץ מגדעון סער מצאו את עצמם בחוץ. נכון, ניווטו החוצה, בעטו את עצמם החוצה, התביישו להימצא, להישאר שם. אתה מגזים, מוטי. יולי אדלשטיין, יושב-ראש הכנסת עדיין נמצא שם, גלעד ארדן עדיין נמצא שם, ישראל כץ עדיין נמצא שם. לא כולם ברחו. שימו לב גם למה עוד היה סימן. עובדים, יועצים, מקורבים, ניווטו, לא יכלו להמשיך לשאת את החרפה ואת מה שקורה באותה לשכה. מה לעשות? זאב הזכיר את זה קודם. הטופס השלישי הנוסף שהמתפקדים חותמים עליו ומסמנים את עמדתם הערב, בנוגע לשריונים, לשלושת השריונים. ראש הממשלה אומר, זאת ההכנה שלי לקראת האיחוד המסתמן בשמאל. מוטי, מסתמן איחוד כזה? להערכתי... מה אומרים לך אצל גנץ? להערכתי, כן. אבל להגיד לך את המילה הסופית, מה שקורה כרגע, יש התקרבות גדולה. התקרבות בין בין יאיר לפיד לבין גנץ, התקרבות עד למקום שבו יאיר לפיד אומר, חברים, אני מוכן להתחבר ולחלק את המקום הראשון ברוטציה עם בני גנץ. זה התקדמות שלא שמענו. יותר מזאת... מי יהיה ראשון? מי יהיה ראשון? הוא אומר, אני מוכן להיות השני. את השנתיים האחרונות אני מוכן. לא שמענו על המקרה הזה. גנץ אומר, נכון לעכשיו לפחות, לא ממתינים לחמשת הימים האחרונים שלפני התאריך הקובע. ואני לא יודע אם הלחצים החיצוניים בסוף יקופפו את בני גנץ, והוא יקנע ויסכים, או שאנחנו נראה את שתי הסיעות הגדולות האלה, ואז הולכים לאורנים, לתוכנית אורנים הקטנה. גברת לוי תצטרף. אורלי לוי הבקסיס. אורלי לוי תצטרף לבני גנץ. זאת תוכנית אורנית הקטנה. אנחנו רוצים להתחיל לסכם את מה שמתחיל להסתמן כאן הערב, ואין מקום טוב יותר לעשות את זה מאשר בגני התערוכה, שם רבים מהמתפקדים וגם המועמדים נמצאים, ואיתם גם השלישייה שלנו בראשם אסף ליברמן. כן, עוד 3.5 דקות, סוגרים את הקלפיות. נכון, ממש רגע לפני סגירת הקלפיות. נמשיך אולי מהמקום שבו הייתם גם אתם. ראש הממשלה נתניהו, אולי בבחירות קודמות, כן היה מגיע לכאן, לאירוע הסיוע אולי של הלילה. אבל יואב, זה לא קורה. זה לא קורה. הוא גם לא הצביע, הוא הצביע בביתו, בקלפי שהקימו לו בסמוך לבית, משני טעמים. הראשון, הרשמי, כדי לא להטריח את המתפקדים והבוחרים בסידורי הביטחון. זה אחד. זה אתה אומר הרשמי, אבל יש סיבה יותר מהותית ואמיתית. הסיבה המהותית זה בנימין נתניהו לא באמת מתעניין בהליך הדמוקרטי הזה של הליכוד. הוא כן רוצה להשפיע. לא מתעניין, לא אכפת לו מי הדמויות שמציירות את הרשימה? זה כן, אבל כבר זה נמאס לו. אני חושב, המגע הזה עם חברי המרכז, הסיבה המרכזית שהוא לא רוצה גם להגיע לאירוע פה, זה שהוא לא יודע איך תראה הרשימה. הוא לא רוצה להצטלם על במה אחת עם אורן חזן או
מישהו שיכול להיות מחליפו של אורן חזן ברשימה הבאה, או גדעון סער, את האירוע של השקת הרשימה. מחליפו, אתה אומר כקוריוז שנועל את הרשימה. נכון, משהו בסגנון הזה. הוא, לא, הוא רוצה את האירוע של השקת המפלגה לעשות מהונדס בכזה שבעצם יבליט את המועמדות שלו וגם את הרשימה, אבל בראש ובראשונה את עצמו. ואת זה הוא שומר לשלב מאוחר יותר. יתר הרשימות, יש עתיד, חוסן לישראל, כולם מסתכלות על רשימת הליכוד לכנסת על מנת להגיד, זה הליכוד, אנחנו לא מציגים את שלנו, את הרשימות שלנו, שאנחנו בוחרים אותם בדרכים אחרות, ממותגות יותר, okay. כאלה שאולי יהיו יותר פופולריות לציבור, ובטח ללא הפריימריז עם הפליירים האלה שכאן. ועם סוכריות הטופי שזורק כאן חבר הכנסת יהודה גליק. מיכאל, בוא נחזור על נתון ההצבעה, שיעור ההצבעה המאוד גבוה. זה הנתון שיש לנו רגע לפני שסוגרים את הקלפיות. נכון מאוד. כרגע אנחנו עומדים סביב ה-60%, שזה בהחלט גבוה ומשמעותית ממה שראינו בשנים האחרונות. יואב הזכיר כאן מקודם את אורן חזן, אז אני רוצה שנשים לב לשתי שאלות מאוד מעניינות בפריימריז הללו, שאותי באופן אישי מאוד מסקרנות. איפה יסיים את הפריימריז הללו? אורן חזן, באיזה מקום הוא יוצב ברשימה, אם בכלל? ואיפה תתברג השרה מירי רגב? בשתי השאלות הללו, המתפקדים של הליכוד יביאו איזושהי אמירה שהיא מאוד משמעותית. תומר, שימו לב גם לאורן חזן וגם למירי רגב. מיכאל שמש, יואב קרקובסקי, תודה רבה. תודה רבה. חזרה אלייך, רומי. תודה רבה. לשלושתכם, אנחנו לקראת סיום עם תחזית מזג האוויר. התחזית בחסות פיקדון קרמבולה, עובד בשני מסלולים ובוחר בשבילך את הרווחי מהשניים. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. כן, הגשם חזר הלילה, גשמים מקומיים ברוב האזורים, רוחות חזקות, זה יימשך לאורך היום גם מחר. בחמישי יתקרר, יש סיכוי לשיטפונות, לקראת שבת ייתכן גם שלג בחרמון. התחזית בחסות פיקדון קרמבולה, עובד בשני מסלולים ובוחר בשבילך את הרווחי מהשניים. בית בלב, בית דיור מוגן בפתח תקווה, להיות מחוברים למה שקורה. זהו, סיימנו. תודה רבה לצוותים בשטח וכאן באולפן. המהדורה המלאה, הכתבות המומלצות, מחכות לכם בכל זמן שתרצו בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב וגם באתר וביישומון כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. עכשיו, מהדורה מיוחדת של עד כאן, ואז ב-10:30 דוב גלהר יוביל את המשדר באולפן חדשות הלילה עם כל העדכונים מהפריימריז בליכוד. להתראות.